שנת תשפ"א. הפרשה עוסקת בתחילתה בניסיון הראשון של אברהם אבינו. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, לארץ אשר אראך. וזהו הניסיון הראשון שנתנסה אברהם אבינו. בפרשה שנקרא בעזרת השם בשבוע הבא, פרשת וירא, שם מופיע הניסיון האחרון של אברהם אבינו. פרשת העקדה, ויאמר השם אל אברהם, לך לך אל ארץ המוריה, וזה הניסיון האחרון של אברהם אבינו. וחז"ל הקדושים במדרש בפרשת השבוע, וכך במדרש בפרשת שבוע הבא, אומרים חז"ל, ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך. אנחנו נראה בעזרת השם בהמשך לבאר את הקשר שישנם בשני הניסיונות הללו. רש"י הקדוש בתחילת הפרשה, כשרש"י בא לבאר מדוע התורה מעריכה ואומרת ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך לארץ אשר אראך, אומר רש"י, התורה יכלה להגיד ישר, ויאמר השם אל אברהם, לך לך לארץ אשר אראך. למה צריך להגיד לו, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך לארץ אשר אראך? אני לא נכנס לשאלה ששואלים הרבה מהמפרשים, שאלה מתבקשת, כאשר בן אדם יוצא ממקום מסוים, אז הוא קודם כל יוצא מהבית שלו, אחרי זה מהעיר שלו, אחרי זה מהארץ שלו. וכאן הקדוש ברוך הוא אומר לו בדיוק להפך, לך לך מארצך, ממולדתך ומבית אביך. זה לא הסדר הכרונולוגי של היציאה מהעיר. אז השפת אמת אומר על זה תשובה, שאין הכוונה ליציאה גשמית. כמובן שיציאה גשמית, אבל הכוונה כאן ביציאה רוחנית. אז אברהם אבינו נדרש לעזוב מנטליות של המדינה שהוא התגורר בה, והמנטליות של הארץ שהוא התגורר בה, והמנטליות של העיר שהוא התגורר בה, והמנטליות של הבית שהוא התגורר. צריך לשכוח את הכל, תכף אנחנו נראה. כל בן אדם שגר בארץ מסוימת, לארץ המסוימת הזאת יש מאפיינים. כמובן שאנחנו לא רוצים להוציא דיבה על ארץ ישראל. ארץ ישראל היא ארץ מיוחדת מאוד. אנשים מאוד נזהרים פה שלא לאבד אפילו דקה אחת. מאוד מאוד מקפידים על זה. למשל ברמזור, אם אתה עומד ונהיה ירוק, מיד כולם צופרים לך. אומרים, תשמע, זה בזבוז זמן, אתה סתם שורף את הזמן. כל דקה חשוב ללימוד תורה, מיד סופרים לך. מאוד מקפידים פה על שמירת הזמנים, ועוד שנהיה אדום כבר מתחילים לספור לך שתתכונן, חס וחלילה שלא תהיה. זה דבר שאתה לא זוכה לראות אותו במקומות אחרים בעולם. שם אתה יכול לעמוד, יש להם זמן, אז הם לא ממהרים. ברוך השם, כאן בארץ ישראל יש את החשיבות המיוחדת, שיודעים לייקר את הזמן, ברוך השם. נו, אז כל ארץ יש את המידה מסוימת. למשל, העיר שאנחנו מתגוררים בה היא עיר מיוחדת מאוד. למשל, אין את זה בכל העולם. שהמדרכות זה למכוניות והכבישים לאנשים, זה לא בכל מקום. לכל דבר יש את המאפיין שלו. גם באנגליה הנהגים יושבים במקום אחר מאשר יושבים כאן בארץ. כל אחד יש את הדברים הייחודיים שלו. והבית של זה, לא הרי הבית של זה, שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך אל הארץ, אומר השפת אמת, הכוונה לצאת מהפנימיות של אותם מקומות, זה לא הכוונה ליציאה גשמית. ביציאה גשמית קודם אדם יוצא מהבית שלו, אחרי זה מהעיר שלו ואחרי זה מהארץ שלו. כאן התורה דיברה על הליכה רוחנית, והליכה רוחנית זה ההתנתקות מהמקום שבו הוא נמצא. והמעניין הוא שרבינו בחיי, כשהוא מדבר על הניסיון הזה של עקדת יצחק, כותב רבינו בחיי שהניסיון הזה הוא מאוד מאוד קשה. אני לא נכנס לשאלה ששואלים רבים מהמפרשים, אור החיים הקדוש ועוד, שואלים שאלה מאוד ידועה. אם הקדוש ברוך הוא מבטיח לו ואברכך ואגדלה שמך ויהיה ברכה, הוא מבטיח לו שבעזרת השם יזכה לכל כך הרבה דברים טובים, אז למה שהוא לא יעשה את זה? אז מה הניסיון הקשה שיש כאן? אז כמובן שאור החיים הקדוש אומר שהניסיון היה לראות האם הוא ילך בגלל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו מתנות, או שילך בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו. אז התורה באמת אומרת, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם, הוא לא הלך בגלל שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו ואברכך ואגדלה שמך ויהיה ברכה. הוא הלך כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותו ללכת. אבל כותב רבינו בחיי, דע לך שהניסיון לעזוב את הארץ ולעזוב את המולדת שגרת בה מראשיתה, מתחילתה, היית שמה, אתה צריך לעזוב אותה, זהו ניסיון קשה מאוד, זה לא ניסיון פשוט, זה נראה לנו דבר קל. אדם שגר עם משפחתו תקופה כל כך ארוכה במקום מסוים וצריך לעזוב אותה, זה ניסיון קשה מאוד. אומר רבינו בחיי, והקדוש ברוך הוא פתח ואמר לו, לך לך. למה לך לך? אחד להגיד לו, לך, למה לך לך? מעניין, רבינו בחיי לומד את זה, לך לך בחינת לכלוך, כך הוא כותב.
תתרחק מהלכלוך שנמצא במקום שאתה גר. לך לך, כותב רבנו בחיי, בחינת לכלוך, תתרחק מן הלכלוך הזה ואל תתלכלך עמהם. תסתלק מהמקום שאתה נמצא בו, אנשים כאן, אנשים מלוכלכים מבחינה רוחנית, ותתרחק מהם, ככה כותב רבנו בחיי, להסביר את המילה של לך לך. פרקי דרבי אליעזר כותב שהטלטול לאדם קשה מאוד. זה שאברהם אבינו נדרש ללכת, זה דבר קשה מאוד. יש ספר שנקרא בת עין. בספר בת עין הוא שואל שאלה, למה התורה מציינת בין כמה אברהם אבינו היה כשהוא יצא מארץ ישראל? ואברהם בן 5 ו-70 שנה בצאתו מחרן. אז יש כאלה שאומרים שהתורה מציינת לנו כדי להסביר למה לא תלך איתו. כי כתוב בתורה שאברהם אבינו יצא, ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו. שואלים חז"ל, למה הוא הלך? מה פתאום לוט הלך? מה הקדוש ברוך הוא לא אמר לו? אז חלק מהמפרשים אומרים שהתורה כותבת, אתה יודע למה הוא הלך? בגלל שאברהם בן 5 ו-70 שנה. היות ואברהם זקן ויורשים אין לו, והוא אדם עשיר, ברוך השם, כתוב עם הרכושם אשר רכשו, אז מילא, היות והיה אדם עשיר, אמר לוט, אם הוא אדם עשיר ויורשים אין לו, אז תמיד כדאי להיות ליד אדם מבוגר בלי יורשים בשעה שהוא סוגר את העיניים. אז לכן התורה מציינת את העניין הזה שאברהם בן 5 ו-70 שנה בצאתו מחרן, זאת הסיבה שלא תלך איתו. זו התשובה השגורה בפי רבים. הספר בת עין אומר דבר אחר. אומר הספר בת עין, דע לך שללכת מהמקום שאדם מתגורר, אתה לא מדבר על אדם צעיר. אדם שצריך לעבור דירה ועוזב את המקום שהוא גר, זה הרבה, קל לו הרבה יותר אם הוא בן 25 או 35 או 40. אדם בן 75 שנה, שאדם כבר גר פה במקום הזה, התחתן בגיל 25, וברוך השם, הוא כבר 50 שנה נשוי במקום הזה, ויש לו את המקום שלו בבית הכנסת, ויש לו את המקום שלו בקהילה, ופתאום אתה אומר לו עכשיו לעבור למקום אחר, הוא לא מכיר שום דבר, הוא צריך לבנות את השם שלו מחדש, לעבור למקום זה לא דבר פשוט. אז בגיל 25-30, אדם עושה את זה בקלות, אבל כשאתה עושה את זה כשבן אדם כבר הגיע לגיל מבוגר, זה דבר קשה מאוד. אומר הספר בת עין, תקראו דברים פלאיים שכותב הספר בת עין, ובאמת היה קשה לאברהם דבר זה ללך מבית אביו ומשפחתו ומאנשי שלמה ומארץ מולדתו, אשר הורגל בה כל ימיו, ובפרט שלא אמר לו בתחילה לאיזה ארץ ילך, רק שיראו אחר כך, וזה קשה מאוד לאדם ללך ואינו יודע לאיזה מדינה ילך. ועיקר הבחינה בזה, כותב הספר בת עין, ועיקר הבחינה בזה, לקיים רצון הבורא אפילו שקשה לו. הוא אומר, ועל ידי זה נבדק אברהם אבינו במבחן האמונה והביטחון בו יתברך. הניסיון הזה לעזוב את המקום היה בחינה של ביטחון. איפה זה בא לזה ביטוי? לפי שאמר הכתוב שאברהם היה בן 75 שנה בצאתו בחרן. שואל הספר בת עין, מה אכפת לך בן כמה הוא היה? אם הוא היה בן 58 או 77? מה אכפת לך בן כמה הוא היה? הקדוש ברוך הוא אמר לו לך והוא הלך. מה בשביל אתה מציין את זה? כותב הספר בת עין, ורצה הכתוב לומר, אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא רצה לומר בזה? שהיה אברהם אבינו בוטח בקדוש ברוך הוא ביטחון מוחלט, ולכן ציימה התורה שהוא היה בן 75. מה הקשר בין 75 לביטחון? אומר הבת עין, כי ביטחון בגימטריה 75. 75 בגימטריה ביטחון, נפלא ביותר. אתה רוצה לדעת למה הוא הלך? הוא היה בן 75, 75 זה קוד, זה כמו תופס 17. יש קוד, הקוד אומר, הוא היה בן 75, פירוש דבר, הוא יצא לדרך, הוא היה כולו רכוש במידת הביטחון בקדוש ברוך הוא, לכן הוא יצא. וזהו שאמר הכתוב אברהם בן 5 ו-70 שנה, היינו שהיה בבחינת ביטחון, וזה גרם לו שיצא מחרן. עד כאן הספר, בת עין, פירוש נפלא. בא רש"י הקדוש ושואל שאלה. שואל רש"י, למה הקדוש ברוך הוא צריך לומר, לך לך מארצך, ממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר הרקע? תגיד ישר, לך לך אל הארץ אשר הרקע. הוא מבין שהוא צריך לצאת מהבית שלו, מהעיר שלו, הקדוש ברוך הוא יראה לו איפה זה. למה כתב את זה כל כך בארוכה? ומה התשובה שרש"י אומר? אומר רש"י, דבר ראשון, כדי לחבב את המקום בעיניו, לחבב אותו, ונתן לו שכר על כל דיבור ודיבור, כיוצא בדבר, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק. הדבר ראשון, תשימו לב שרש"י לוקח את הניסיון הראשון שלך לך והניסיון האחרון שלך לך ועושה נקודת חיבור. מה נקודת חיבור שרש"י מצא? גם כאן, שם נאמר, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת. ביצחק הבא אמר אברהם אבינו, את בנך, יש לי שתי בנים, אשר אהבת את יחידך, זה יחיד לאמו וזה יחיד לאמו, אשר אהבת את שניהם אני אוהב. ואחרי זה הקדוש ברוך הוא אמר לו את יצחק. גם כאן הקדוש ברוך הוא נתן לו את זה בשלבים. מה השלבים? לך לך מארצך, ממולדתך. כל קטע זה ניסיון, כל קטע זה התנתקות מסוימת.
לתת לו שכר על כל דיבור ודיבור, כי כל דיבור זה התנתקות מסוימת מהמצב הקודם. אלה הדברים שכותב רש"י, דבר נפלא. רש"י הקדוש, משום מה, הביא רק דעה אחת במדרש. המדרש מביא תשובה נוספת. אומר המדרש, דבר אחד אומר המדרש, לתת לו שכר על כל דיבור ודיבור. תירוץ נוסף אומר המדרש, לחבבה בעיניו ולתת לו שכר על כל פציעה ופציעה, חוץ מדיבור ודיבור, על כל פציעה ופציעה. מה פירוש הדבר? לתת לו שכר על כל פציעה ופציעה. הדבר הזה הוא פלא, למה? מה זה משנה אם הוא אומר לו איפה הוא צריך ללכת, או שלא אומר לו לאיפה הוא צריך ללכת? בכל מצב הוא צריך ללכת. אז מה זה משנה? ואם היה אומר לו שהוא צריך ללכת לארץ ישראל, אז הוא לא נותן לו שכר על כל פציעה ופציעה. מה כתוב כאן? לתת לו שכר בזה שהוא לא אומר לו איך ללכת, בזה הוא נותן לו שכר על כל פציעה ופציעה. עד שהפלא הוא גדול, שכר על כל פציעה ופציעה יש בכל מצב. גם אם הוא יודע לאיפה הוא הולך וגם אם הוא לא יודע לאיפה הוא הולך. אז מה זה לתת לו שכר על כל פציעה ופציעה? את השאלה הזאת מצאתי בשניים ממפרשי המדרש. האחד נקרא מתנות כהונה והשני נקרא בשם יפה תואר. אומר המתנות כהונה, אם היה יודע להיכן צריך ללכת, היה לו פחות בשר פציעות. למה פחות? כיוון שאדם שיודע לאיפה צריך ללכת, אז הוא לא עושה קיצורי דרך. עובר מפה לשם, הוא לא עובר. אם הוא צריך להגיע, אני יודע, לרחוב הרב אבו חצירה. אז הוא לא הולך רבי עקיבא עד הסוף, ז'בוטינסקי אבו חצירה. אז הוא חוצה פה מרחוב ירושלים, חוצה את זה, עובר על הגשר, מגיע לרחוב הרב אבו חצירה. הוא מקצר את הדרכים. אז לכן מה? בזה שהקדוש ברוך הוא לא אומר לו איפה ללכת, אז אין לו ברירה, הוא לא יכול לקצר, כי הוא לא יודע לאיפה לקצר. אז הוא הולך בדרך המלך. אם הוא הולך בדרך המלך, אז יש לו ריבוי פסיעות. אם יש לו ריבוי פסיעות, לכן לתת לו שכר על כל פסיעה ופסיעה. ככה אומר הספר מתנות כהונה. בספר יפה תואר הוא מביא שתי תירוצים. התירוץ הראשון הוא אומר, כי ההולך בדרך ולא ידע מקום תחנתו ואיפה ייקלה הדרך, תכבד עליו הליכתו שבעתיים מההולך בדרך הנודע לו גבול תחנתו ואיפה יכלה. אומר הספר יפה תואר, אדם שלא יודע איפה הוא הולך, מאוד קשה לו. אדם שיודע איפה הוא הולך, אז הוא יודע כמה זמן זה לוקח. פעם כשטסו במטוסים, מי שזוכר, לפני שנים רבות היו טסים במטוסים, אז כל מקום שהיית טס, היה לך מסך כזה ואומר, יצאת על הדרך, יש עוד 7,000 מייל, והנסיעה 11 שעות, 52 דקות, 7 חלקים. היה לך שם כל הזמן תיאור, כמה זמן אתה מגיע. עברת שעה, ירד שעה, רק 10 שעות. כל הדבר יורד לך, אתה יודע מתי אתה מגיע. אבל אם אתה נוסע, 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 אתה אומר, סליחה, אולי אתה יודע מתי מגיעים, אומר, כשנגמר הדלק. נו, אתה ודאי בלחץ, אתה לא יודע מתי זה נגמר הדבר הזה. ברגע שאדם יודע מה הדרך ומה המסלול ומתי זה נגמר, אז הוא הרבה יותר רגוע. ככה אומר הספר יפה תואר בפירושו הראשון. דבר נוסף הוא אומר, אמר זו כותב עליו, הוא אומר פירוש נוסף, הוא אומר ברגע שבן אדם לא יודע לאיפה הוא הולך, אז הוא כל הזמן חושש שמה, שבסוף יחזיר אותו בחזרה. הוא אומר, מה הלכת לשם? זה לא שם, תחזור בחזרה. אז הוא כל הזמן בלחץ, הוא הולך, הוא אומר, יכול להיות שאתה הולך, אבל עוד מעט צריך לעשות פרסה, יוטרן, לחזור בחזרה. אז כל ההליכה שלו, כל הזמן בלחץ, אולי יחזיר אותו בחזרה. לכן לתת לו שכר הכל פסיעה ופסיעה, נאמר בקטע הזה, כך אומר המרסו. תירוץ נוסף, הוא אומר, שאם ידע האדם להיכן ילך, אז כל הדרך תחשב לו למצווה אחת, כותב יפה תואר. למה? אכפת לך איך הוא מגיע, אם הוא מגיע בהליכה, או מגיע בטיסה, או מגיע באופניים, או בקורקינט, מה אכפת לך איך הוא הולך? המטרה שלו להגיע לבית הכנסת הגדול. אכפת לך אם הוא הולך בדרך, הוא נוסע עם קורקינט, עם אופניים, עם בטריה, העיקר להגיע, מה זה משנה איך הוא מגיע? לכן הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, למה לא אמר לו? כי הקדוש ברוך הוא רצה שילך ויתקבל שכר על כל פסיעה ופסיעה. למה? כי זה היה רצונו, לתת לו שכר על כל פסיעה ופסיעה. עד כאן הדברים שאומר הספר יפה תואר. רעיון נוסף שמצאתי בשם האדמור ממוז'יץ, שאמר, מה פירוש הדבר לתת לו שכר על כל דיבור ודיבור? אנחנו נראה שזה משתלב מאוד גם בהמשך הדברים שנאמר בעזרת השם. אמר האדמור ממוז'יץ, אברהם אבינו הולך יוצא לדרך. כשהוא יוצא לדרך, הוא לוקח איתו את רכושם אשר רכשו, נכון? שבן אדם נורמלי יוצא לדרך, הוא צריך להרוס את כל הדברים שלו. כמה אתם חושבים, אדם צריך לעזוב את הבית שלו, הוא ואשתו, כמה מזוודות יש לכם? עוזבים את הבית, יש לכם מזוודות, צריך להעמיס. כמה נראה לכם מזוודות? פחות או יותר, לא טיול, עוזבים לקבוע. כמה מזוודות יש לכם? מינימום 10-15 מזוודות. מינימום, אה? בקטנה. יש לך יותר נראה לי? מדברים בלי ספרים. בלי ספרים, ספרים אז לא היה אז. כמה תיקח בגדים? כמה? 10 מזוודות, 15 מזוודות, יפלא ביותר. יפה מאוד.
הוא מעמיס על מסעית או מעמיס על עגלה, ויוצאים לדרך, גם לילות, גם לא היה מזוודות, נכון? גם הוא לקח איזה 15 מזוודות, הוא היה צעיר יותר, אז היה לו גם כמזוודות. שואלים אנשים את אברהם אבינו, תגיד אברהם, מה זה, מה אתה אורז? אומר, אני עוזב. אומר, לאיפה? אומר, לא ידוע. מה? לא ידוע. אז לאיפה אתה הולך? אומר, לא יודע. מה אמרת לנהג? אמרת לו לפי קילומטר. אני לא יודע איפה הולכים. מה זאת אומרת, לא יודע איפה הולכים? הקדוש ברוך הוא נגלה אליי ואמר לי, הולכים. ולא שאלת אותו לאיפה? הוא אומר, לא. הוא אומר, תיסע, אני אראה לך בדרך איפה. אז לאיפה אתה הולך? הוא אומר, לא יודע. הוא אומר, היה כל כך הרבה שאלות לאברהם אבינו שהיה צריך להתמודד איתם, הוא כל הזמן דיבר להסביר לאנשים למה הקדוש ברוך הוא אומר לו את זה. אז לכן לתת לו שכר על כל דיבור ודיבור, אמר הרבי ממוז'יץ במה שהוא הסביר לכל אחד ואחד, לאיפה הוא הולך, מתי הוא הולך, למה הוא הולך, כל זה היה בתוך הדיבורים שאברהם אבינו נאלץ להסביר לכל אחד לצאתו לכיוון של ארץ כנען. בא המדרש רבה ואומר דבר נפלא, אומר המדרש, אמר רב לוי, ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך, ואין אני יודע איזה ניסיון גדול יותר. מזה שנאמר ולך לך אל ארץ המוריה, מזה אתה רואה שהניסיון השני הוא גדול יותר. רבותיי, זה הפוך ממה שאמרנו עד עכשיו. מה אמרנו? שבמקום שאתה לא יודע לאיפה הוא הולך, הניסיון יותר קשה. כאן אתה אומר שאם כתוב ולך לך אל ארץ המוריה, סימן שמה שהשני חביב יותר. אז משמע בדיוק להפך ממה שאמרנו. ודאי צריך להבין מה מונח כאן, מה כתוב כאן. לפני שנתחיל, אני רוצה להעביר לכם וורט יפה מאוד עם גילוי מריש. ראיתי בספר שנקרא זכותא דאברהם, זה שם הספר, הוא שואל את השאלה הזאת, למה היה הניסיון הראשון בלך לך? מה זה ניסיון ראשון בלך לך? מה פירוש הדבר? אומר הספר זכותא דאברהם, מופיע גם בספר אמרי שמאי. הוא מביא דבר יפה מאוד בשם רבי נחום מצ'רנוביל. רבי נחום מצ'רנוביל היה לו מנהג, הוא לקח על עצמו מפעל חיים, לדאוג לשבויים. שבויים, פירוש הדבר, אנשים שנקלעו מסיבה כזו או אחרת, צריך לדעת שלא הכוונה שבויים עם החיזבאללה או עם החמאס, הכוונה אנשים שהושלחו לבית הכלא כי לא שילמו מיסים או כי לא שילמו לפריץ, אז דבר ראשון זרקו אותם לבור, ועד שלא שילמו את מה שהוא חייב, לא הוציא אותם החוצה. זה דבר שהיה חדשות לבקרים בחוץ לארץ. הוא לקח על עצמו מפעל חיים. מה המפעל חיים שלו? ללכת ולשחרר אנשים מבתי אסורים. הוא הלך ממדלת לדלת לאסוף כסף. יום אחד, לא כתוב מה הייתה הסיבה, הוא נכלא בבית האסורים. סיבה, קלו אותו בבית האסורים, הוא היה בכלא. אז הוא כותב שבא אליו זקן אחד, הוא לא כותב מי זה הזקן הזה, כנראה, בזקן מרין מה כתוב, כוונה ליהו הנביא. הוא לא כותב את זה, אומר, בא אליי זקן אחד ואמר לי, אתה יודע למה אתה יושב כאן? אמרת לו לא, איך אמר יוסף, וגם לא עשיתי מאומה כי שם אותי בבור, אני לא יודע מה אני יושב, וזה עלילת כזב, תפרו עליי. אמר לו אותו זקן, אני אגיד לך למה אתה יושב כאן, כי הקדוש ברוך הוא רצה לתת לך פעם אחת את ההרגשה, איך מרגיש בן אדם שנמצא בכלא. אתה הרי משחרר אנשים, אתה לא יודע, אומר, יהיה עוד יומיים, לא נורא, יודע מה, ואם יהיה עוד שבוע, מה קרה? אתה חושב שזה תנאי בית מלון, שבע כוכבים? הוא אומר, בוא תשב כמה שבועות בתוכו ותרגיש את זה. עכשיו, אחרי שתרגיש את זה ותחוש את זה, עכשיו אתה תזדרד בפדיון שבועים. עכשיו יהיה לך הרבה יותר הנאה. למה? שאתה פודה מישהו, אומר, אני הייתי שם בפנים, אני יודע מה זה. הצלחתי להוציא אותה החוצה, תהיה לך הרגשה הרבה יותר טובה. ככה אמר לו אותו זקן. רבותיי, זה אכן ככה. כתוב בחז"ל, זה חז"ל הקדושים. חז"ל הקדושים אומרים, אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר הירדן מזרח השמש. שואלים חז"ל, בשביל מה משה רבינו מבדיל? הרי כל זמן שאין ערים שבארץ ישראל קולטות, אין ערים שבעבר הירדן קולטות. מה אומרת על זה הגמרא? אומרת הגמרא, אוהב כסף, לא יסבע כסף, זה משה רבינו שעליו נאמר, אוהב מצוות, לא יסבע מצוות. אבל יש כאן דבר נוסף, אומר המדרש. אמר משה, אני רוצה לדאוג לערי מקלט. למה הוא רוצה לדאוג לערי מקלט? אני הרגשתי מה זה לברוח מגואל אדם. אני הרגשתי, בשעה שהרגתי את המצרי, ומה? ורצו להרוג אותי וברחתי, אני יודע מה זה לברוח מסכנת מוות. לכן הוא אומר, אני רוצה להפריש ערי מקלט, כדי שיהיה לאנשים את המקום לנוס בפני גואל אדם. יוצא שמה? שאדם שמרגיש צרה, הוא הרבה יותר אחרי זה מתחבר לעזור לאנשים, שאף אחד לא יהיה לו צרות. אבל אתה יודע, אם יש לך פנצ'ר באוטו, בשלוש בלילה בכביש אחד, ואתה עומד עם אורות מעבבים, ומי, אתה לא יודע להחליף בכלל, אתה לא יודע איפה נמצא הג'ק, אתה לא יודע שום דבר, פתאום אחד
עוצר לך מארגון ידידים, עוצר לך בצד, והוא מדליק אורות, ועושה, יש לו מכונה, ועושה פרוק, וכמרים לך זה שתי דקות, הכל אחד, אתה רואה פנצ'ר, אפילו רק נדמה לך פנצ'ר, אתה כבר עוצר לו. למה? כי אתה מתחבר לעניין הזה, חווית את זה, אז אתה נמצא בפנים. רבותיי, זאת ההרגשה של כל אחד ואחד. מסופר על הרב מייזל, הרב של ורשה, שהוא פעם בא איזה אלמנה אחת, אמרה לה שאין לה כסף להסיק את הבית, היא צריכה לחמם את הבית, אין לה. תדעת שבחוץ לארץ, זה לא מזג אוויר פה, שלושים, בחורף יש לך פה 15 מעלות, ירושלים, אטרקציה, יש לך שם 5 מעלות, יש לך שלג, אטרקציה. בחוץ לארץ, פוילין, אבא שלי היה שם בשואה, אמר לי, 30-40 מתחת לאפס עם רוח, רוח. אתה יודע איזה קור כלבים זה? הוא אמר, אתה נותן יריקה, זה יוצא מהפה שלך עד שזה למטה, זה קרח. קרח. אין לך מושג איזה קור כלבים זה. נו, בא איזה אלמנה אחת לרב מייזלס, הרב של ורשה, אומר, כבוד הרב, אין לי במה להשיג את הבית, בית מלא ילדים קטנים, אני קופט מקור. אמר, חכי, כמה דקות אני חוזר. הלך לאיזה עשיר אחד בפוילין, בוורשה, דפק בדלת, הוא מסתכל בקוקר, רואה את הרב של ורשה, התעלף, אומר, הרב של ורשה הגיע אליי, משהו. הוא פותח את הדלת, הוא היה לבוש, מה שנקרא, בחלט לדק, היה לבוש בחלוק דקיק, למה? בבית יש אח, וברוך השם יש שם גזעים, והוא יושב ככה, ברוך השם, שותה גם תה מעביל, הולנדי, וברוך השם, מבסוט, רגל על רגל, ובחוץ, 40 מתחת לאפס, הוא פותח את הדלת, רואה את הרב מייזל נמצא בדלת, אומר, כבוד הרב, בבקשה, ייכנס, אומר, לא, לא, לא נכנס, לא, אומר, למה לא ייכנס? אומר, כי אני בא בבוץ, בחוץ שלג, בוץ, אני לא הולך לטנף לך את השטיחים, אתה תגיד לי להוריד את הנעליים, לא, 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 אני בסך הכל רוצה להגיד לך משהו קצר ואני הולך. בסדר, התחיל וורט בפרשת השבוע, שאל 4 שאלות מ4 מקומות, ואמר שיש לו 6 תירוצים, הוא יתחיל לאט לתרץ לו את העניין. הוא התחיל מה שנקרא, בהתחלה פתח את הדלת, את כל הדלת, ובשר הוא חשב זה לשנייה אחת, הוא מתחיל, בחוץ נכנס 40 מעלות, והוא נמצא עם חלוק דקי כזה, ולאט לאט הוא מתחיל, לאט לאט לחמם את עצמו, ואתה מנסה טיפה לחמם את הידיים שלו ואת העגליים שלו, ומתחיל לקפץ על המקום, הוא אומר לרב, הוורט הזה עוד ארוך? זה אומר, כן, לא, לא, אני רק סוגר את הקצוות ויש לך את הרעיון. הוא לא ידע כמה זמן לוקח לקצוב את הקצוות. בקיצור, בינתיים השיניים שלו נקשין להדדי, מרוב פחד, ומה שנקרא, הוא הפך להיות נציב קרח בן פורת יוסף. נו, הוא רואה שהרב הולך לגמור, אז הוא אומר לו, כבוד הרב, בשביל מה באת להגיד וורט בפרשת השבוע? יכלת להגיד מחר בבוקר בבית הכנסת. הוא אומר לו, לא, לא, באתי בשביל מצווה מיוחדת ונדירה. יש פה אלמנה לא רחוק מפה, אין לה כסף להשיג את הבית, צריך מהר דלק עם עצים, אם אתה יכול לתרום. הוא אומר, בטח, אני אתרום לך, אבל למה לא אמרת להתחלה, במקום שאני אקפה פה ויהיה נציב קרח? הוא אומר, אם הייתי בא בהתחלה, היית נותן לי 1.5 שקל. רציתי שתרגיש קצת מה זה הקור הזה, עכשיו אתה תיתן כמו שצריך. זה מה שרציתי. פירוש הדבר שאדם שחווה את החוויה, אם הוא חווה את החוויה, הוא תורם. אמר רב נוחו מצ'רנובל, שאמר לי אותו זקן, מה הוא אמר לי? אתה יושב בכלא, אתה יודע למה? אתה יושב בכלא כי אתה עושה פדיון שבויים, רצה הקדוש ברוך הוא להראות לך מה זה פדיון שבויים, כדי שתבין מה זה, תזדרז לעשות את זה, ותהיה לך שמחה בשעה שאתה עושה את זה. אמר רב נוחו מצ'רנובל, זה מה שכתוב בפרשה. ויאמר השם אל אברום, לך לך מארצך ומולדתך ומצוויך אל הארץ אשר אראך. למה? לפי שגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא שאברום הובינו עתיד לפתוח בתי הכנוס הסורחים, ואנשים יעברו אצלו ויחנו אצלו ויאכלו אצלו וישנו אצלו, כמו שכתוב בגמרא בסוטה, אכילה שתייה לינה. אברום הובינו יפתח אכילה שתייה לינה, מה איפה הוא יודע מה זה? מה הקדוש ברוך הולך לך? אתה תלך קצת בדרכים, אתה תראה מה זה לשתות תו כוס תה חם, אתה תבין מה זה לאכול ארוחה חמה, תבין מה זה מיטה לישון. זה, כל זה היה הכנה לקראת המעמד של אברום הובינו בהכנוס הסורחים. ככה אמר, כותב הספר, שחוס הזה אברום בשם רב נוחו מצ'רנובל. טוב, רבותיי, אני רוצה מזה ללכת לדבר נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. אומרת התורה, אברהם אבינו הולך, וילך אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה, והכנעני אז בארץ. אני רוצה לשאול פה אתכם צדיקים, אולי תגידו לי, בוא נקרא רש"י ביחד. רש"י, כולם לומדים, אין אחד שלא לומד רש"י. וישא אברהם הלוך ונסוע הנגבה. פסוק בפרשת השבוע. אומר רש"י לפרקים, יושב חודש או יותר, ונוסע משם, ונותר או לא במקום אחר, וכל מסעיו הנגבה ללכת לדרומה של ארץ ישראל, והיא לצד ירושלים. יופי, אברהם הולך. אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד פשוטה.
שאברהם אבינו הולך, איך הוא יודע איך ללכת? GPS לא היה, הוא לא יודע איפה הארץ, והוא הולך. הוא מגיע לצומת מורשה, הוא פונה ימינה לכיוון כביש 5, הוא פונה שמאלה לגלילות או ישר לרעננה כפר סבא. איך הוא הולך? איך הוא הולך? איך הוא הולך? מה תגידי? מה תגיד? כל פנייה שאתה פונה, אל תפנה, אלא לימין. אז מה הוא עושה? יוטרן. ימינה, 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 חוזר בחזרה לצומת מורשה. מאיפה הוא יודע איפה ללכת? אני רוצה לשאול עוד שאלה. אומר רש"י, יש מקומות שהוא חנה חודש, יש מקומות שהוא היה שבועיים. מאיפה הוא ידע? מאיפה הוא ידע? מאיפה אתה יודע שהיה לו ענן? יפה. רבותיי, את השאלה הזאת שואל בעל הטורים. בעל הטורים פרשת השבוע, אפשר לחיות 50 שנה ולא לדעת הבעל הטורים הזה. אומר בעל הטורים, אתה יודע מאיפה הוא ידע? אומר בעל הטורים, היה לו ענן שהלך לפניו והראה לו את הדרך. ענן, היה לו ענן, אל הארץ אשר הרקע בגימטריה בעננים. כותב בעל הטורים, מלמד שהיו עננים הולכים לפניו ומראים לו את הדרך. דבר כזה כותב בעל הטורים בלי מקור, לא מדרש, לא גמרא, בעל הטורים. אחד מרבותינו הראשונים כמלאכים, זה המקור שלו. עכשיו אתם מבינים, הוא מגיע לצומת, הוא מסתכל עם הענן. אם הענן עושה וינקר לכיוון שמאל, אז הוא פונה שמאלה, אם ימינה, ימינה, הוא לא עושה, ממשיך ישר. הענן היה הולך. אברהם אבינו חונה בשכם, הוא יושב שם כמה חודש. ברגע שנעלה הענן, הוא ממשיך הלאה. איפה אנחנו מכירים את זה? מכירים את זה מפרשת בעלותך. אומרת התורה, ויש אשר יהיה הענן ימים מספר על המשכן, על פי השם. יחנו, ועל פי השם יישאו, ויש אשר יהיה הענן מערב עד בוקר, ונעלה הענן בבוקר ונשאו, או יומם ולילה ונעלה הענן ונשאו, או יומיים או חודש או ימים, ובאריך הענן על המשכן, לשכון עליו יחנו בני ישראל, ולא יישאו, ובעל אותו יישאו. יופי, אז מי קובע? הענן. יפה מאוד. אז אברהם אבינו היה לו ענן, בא הספר הוגי שעשועות, ואומר רעיון נפלא ביותר, רש"י הקדוש בשיר השירים, בפרק א' פסוק ד' על הפסוק מושכני אחריך נרוצה הביאני המלך חדריו. אומר רש"י, עם ישראל הלך אחרי הקדוש ברוך הוא בעיניים עצומות, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. אומר הקדוש ברוך הוא, זכרתי לך חסד נעורייך אהבת תלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. עם ישראל יוצא בלי לשאול שאלות, יש להם חררה שיוצאים ממצרים, יש מזון לסמך אלף סעודות, לכל אחד 250 ילדים בן פורת יוסף יש לו בבית, שישה בקרס אחד, ועוד כל אלה שמתו במכת חושך, צריך לעשות אותם, רבותיי, איפה בגדים, איפה חיתולים, איפה בקבוקים, איפה מטרנה, איפה מה, הולכים, זכרתי לחסד נעורך, יצאתם, אף אחד לא שאל שאלות, אומר יוציא אותנו, ידאג להכל. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם הלכתם אחריי באמונה, מושכני אחריך נרוץ, אני אשלם לכם. מה הוא שילם? הביאני המלך הדורוב. מה זה הביאני המלך הדרב? אומר רש"י, הקיף אותנו בענני הכבוד. ענני הכבוד שהוא הקיף אותנו, זה החדרים של הקדוש ברוך הוא. ענני הכבוד זה חדרים של הקדוש ברוך הוא. אומר הספר רואי גשה שוויס, אותו דבר היה אצל אברהם אבינו. לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר הרקע. לאיפה? לאיפה הולכים? מה נאכל בדרך? מה נשתה? לא שואל שאלות. אמר הקדוש ברוך הוא, כמו שלעתיד לבוא בני ישראל, לא שאלו שאלות, נתתי להם, ענני כבוד, גם אתה ילך ענן לפניך על אותו משקל, לכתך הררי במדבר בארץ לא זרועה, קיבל אברהם אבינו ענן שהלך לפניו. יופי, עד כאן דברי בעל הטורים, בעל הטורים מחודש מאוד, אבל הוא פותח לנו פתח להבנת דבר, ואני רוצה בעזרת השם עכשיו ללמוד יסוד גדול בעבודת השם, שעל פי זה נבין, ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון לך לך. היסוד של הדברים זה חסם סויפר. החסם סויפר בתורת מוישה זה המקור של הדברים, ומי שעוסק בזה בהרחבה זה ספר שנקרא שמן ראש, בחלק עשירי עמוד נ"ח נ"ט סמך סמך א', ארבעה עמודים הוא מדבר על העניין הזה, ואני רוצה בעזרת השם קצת לקחת מדבריו ולנסות לחבר אותם עם דברי החתם סופר. שאלה ראשונה שהוא שואל, מה כתוב בחז"ל, ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך? הרי בגלל שכתוב את המילה לך לך, זה ניסיון ראשון וניסיון אחרון. אז מה, אז כתוב ניסיון ראשון בלך, אז מה, מה קרה? מה החיבור ביניהם? ואינני יודע איזה חשוב יותר מזה שנאמר ולך לך לארץ המוריה, סימן שזה חשוב יותר. במה זה חשוב יותר? כך הוא שואל. שאלה נוספת הוא שואל, אברהם אבינו מגיע להר המוריה, כתוב שמה, ויקרא שם המקום ההוא השם יראה, אשר יאמר היום בהר השם יראה. אומר שם רש"י, מה זה השם יראה?
השם יבחר ויראה את המקום הזה להשרות בו שכינתו, להקריב בו קורבנות. מה כתוב כאן? שהשם יבחר ויראה את המקום הזה לעתיד לבוא. שואל הספר שמן ראש, אז למה לא קוראים למקום הזה השם יבחר? כי ידוע לכולם שהשם הראשון של המקום הזה, איך קראו לו? שלם, אנחנו נקרא את זה פרשת השבוע. הוא מלכי צדק, מלך שלם, הוציא לחם ויין. מה זה מלך שלם? כתוב בחז"ל, מלך ירושלים. ולמה נקרא מלך שלם? כיוון שירושלים נקרא שלם, אז למה קוראים לירושלם? כי אברהם אבינו אמר אשר אתה, כתוב בפסוק, אשר יאמר היום בהר השם יראה, אברהם קרא לו בשם יראה, היות והוא קרא לו יראה, אמר הקדוש ברוך הוא, אברהם קרא יראה, שלם, מלכי צדק קרא לו בשם שלם, אנחנו נחבר את שניהם ונקרא לו ירושלם. אז השם ירושלם זה חיבור של מי? של אברהם ביחד עם מלכי צדק. אז הוא שואל, למה קוראים לזה יראה? צריך לומר, השם יבחר. השם יראה, השם יבחר את המקום אם יראה. אז למה אתה לא קורא לזה השם יבחר? כך הוא שואל. שאלה נוספת, אני רוצה בעזרת השם לשאול, זה דברי חתם סופר. האמת היא שהרמב"ן כותב ככה, אני לא נכנס, זה סוגיה צפוחה, אולי פעם נעסוק בזה, ברשות השם יתברך. רבותיי, אברהם אבינו ידע שהוא נמצא בארץ ישראל? שהוא היה כאן, הוא ידע שהוא נמצא בארץ ישראל? או שהוא חשב שהוא כל הזמן הולך בדרך? הוא הולך, הענן הולך, הוא מתקדם איתו. האם הוא ידע שזה ארץ ישראל או לא? לכאורה, אתם אומרים לא. בטוח, כן או לא? כן, טוב. כן, לא, בסדר. מה שאתם חולקים, חולקים הראשונים. חלק אומרים ידע, חלק אומרים לא ידע, וכל אחד יש את התשובות שלו. לכאורה יש פסוקים מפורשים שאומרים שכן. אתה רואה שאחרי שיפרד לוט מעליו, אומרת התורה. כתוב, והשם אמר אל אברהם אחרי ייפרד לוט מעליו, שנה עיניך וראה מן המקום אשר אתה שם, צפונה ונגבה וקדמה וימה, את כל, כי את כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה. אז משמע שמה? שהוא ידע. הדבר לא כל כך פשוט. יש רמב"ן, יש ספורנו, לא ניכנס כרגע, זה סוגיה בפני עצמה, האם הוא ידע או לא. בא ספר תויר עצמוישה, לחסם סויפר, ואומר, אני אומר לכם, אברהם אבינו לא ידע שהוא נמצא בארץ ישראל. הוא לא ידע. הוא אומר לו ללכת, הוא אומר, הוא לא ידע שזה הוא אמור לקבל, הוא ידע שהוא נמצא בארץ כנען, אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אל הארץ אשר הרקע, הוא עדיין לא אמר לו, הגעת אתה למקום. הרמב"ן אומר, ברגע שהוא הקים את המזבח, הוא כבר כן ידע, אבל יש כאלה שחולקים ואומרים, הוא לא ידע. אני שוב, אני לא נכנס לכל המחלוקות סביב העניין הזה. החסם סופר נוקט שהוא לא ידע. מה הראיה? פשוט מאוד, שואל החסם סופר, ברגע שהוא הגיע לארץ ישראל, מה כתוב בפסוק? הוא בא עד מקום שכם, עד אלון מורה. אחרי זה כתוב, היעתק משם הערה. בשביל מה הוא זז? הגעת כבר לארץ ישראל. אם הגעת לארץ ישראל, מה אתה הולך הלאה? הגעת? הגעת למקום שכם? ראית שהאחן היה שם, והתפללת על הר גריזים, על הר עיבל, התפללת כמו שומר רש"י. די, תפשיר שם את האוהל, תגיד, הגעתי לארץ ישראל, תודה רבה ריבונו של עולם שהבאת את אל הארץ הטובה. לא, הוא ממשיך הלאה, והיעתק משם הערה. שואל החסם סופר, בשביל מה הוא הלך? בשביל מה הוא הלך? אי עליבא דבעל הטורים שהיה ענן, אז אם הענן הלך, אז הוא הלך אחרי הענן. אבל אם אתה לא נוקט קשית אז בעל הטורים, אלא מה? בשביל מה הוא זז? הגעת, הגעת למקום הזה, אתה אומר, הגעת לארץ ישראל, בשביל מה הלכת הלאה? השאלה הרבה יותר קשה. רבותיי, אברהם אבינו הלך למצרים, ויראה בארץ, אומרת התורה, וירד אברהם מצרים, למה אתה יורד למצרים? למה אתה יורד למצרים? אני לא מדבר על הרמב"ן, שהרמב"ן אומר, חטא גדול חטא אברהם אבינו שהלך למצרים. על פי בעל הטורים שהענן הלך, אם הענן הלך, אז הענן הלך גם למצרים. אז מה אומר אברהם? אני הולך אחרי הענן, הענן הולך קדימה, אני הולך. מה אתה הולך למצרים? הוא אומר, אני לא יודע, הקדוש ברוך הוא אמר לך לארץ אשר אראך, הוא עדיין לא הראה לי, יש רב, הענן קדימה, אני הולך אחריו. פשוטו של דבר, הענן המשיך ללכת הלאה. רבותיי, מה פתאום הוא הלך למצרים? אומר הספר אבני שויים לרבי אריה לייב שוחר, הוא אומר פשוט מאוד. אומר, אתה יודע למה? אומר משה לייב שוחר, דבר נפלא ביותר. דע לך שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לך, כותב רש"י, להנאתך ולטובתך. מה זה להנאתך ולטובתך? אתה תישאר פה רק אם אתה תהנה. אם אברהם מגיע לפה ויש רעב, אז הוא לא נהנה. אם הוא לא נהנה, הוא הולך הלאה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, רש"י כותב, מה אומר רש"י? לך לך, להנאתך ולטובתך. אם אני לא נהנה, כמו המצטער פטור מן הסוכה, אותו דבר גם כאן, הוא הולך הלאה. כך הוא אומר, אז מילא כשהקדוש ברוך אומר לו, לך לך להנאתך ולטובתך, אם אני לא נהנה ויש רב, מותר לי ללכת. אז אין כאן חטא גדול? איזה חטא גדול? כותב הרמב"ן. טוב, שאלה אחרונה במקבץ הזה בלי נדר, כותב לנו הספר שמן ראש. והמקור של הדברים כאמור חתם סופר. אברהם אבינו
אומר לו הקדוש ברוך הוא, קח נא את מנחה, את יריתך אשר אהבת, ועלהו לעולה. ואברהם אבינו יוצא לדרך, ברוך השם. איפה? על אחד הערים אשר אומר אליך. בעזרת השם, אני אראה לך כבר. על אחד הערים אשר אומר אליך. אומרת התורה, ויבואו אל המקום אשר אמר לו האלוקים. אמר לו האלוקים? אמר לו האלוקים? לא, אלא מה? ענן. לא אמר לו, ענן. כתוב בפסוק, וירא את המקום מרחוק. מה אומר רשי? וירא את המקום מרחוק, מה אומר רשי? מה? אומר רשי, ראה ענן קשור. יפה מאוד. ראה ענן קשור. מאיפה הוא ידע שזה ענן קשור? הוא מכיר את הענן הזה. מאיפה הוא מכיר את הענן הזה? הענן הזה כבר הולך מהרגע שהוא יצא מחרן, הענן הולך קדימה. אז הוא ראה את הענן קשור. אז כשהוא הולך אל אחד הערים אשר אומר אליך, איזה אומר אליך? איפה הקדוש ברוך הוא אמר? איפה הוא אמר? העננים אמרו. נכון? הוא הגיע לשם, העננים אמרו. הנה הגענו, זה המקום, הענן עצר לא הולך הלאה, הנה זה ההר. אז מה כתוב בפסוק? ויבוא אל המקום אשר אמר לו האלוקים. אמר לו האלוקים או הראה לו האלוקים? מה צריך להיות כתוב? הראה לו, זה מה שכתוב. ולא כתוב, מה כתוב? אמר לו, אברהם אבינו רואה את הענן, הוא רוצה לדעת אם זה ענן של גשם או לא ענן של גשם. אז הוא שואל את ישמעאל, תגיד, אתה רואה משהו על ההר? הוא אומר, לא, אני לא רואה בלי משקפיים, לא רואה. מסתכל, אומר, לא, לא רואה שום דבר. שואל את אליעזר, תגיד, מה אתה? לא רואה שום דבר. יפה מאוד. מה אומר לכם? שבו לכם פה עם החמור. החמור לא רואה, אתם גם לא רואים. יפה מאוד, צריכים לאכול הרבה גזר. אתם לא רואים קרוב, אתם צריכים לתקן את הראייה שלכם, נפלא ביותר. לא ניכנס לעניין הזה שאותו חמור שהיה שם, בסוף ישמעאל נכנס בתוך החמור הזה, למי שקצת מכיר את סדר הגלגולים של החמור של פנחס בן יאיר, אז הוא קצת, החמור הזה שלא ראה, אמר לו, שבו לכם פה עם החמור, כאן הם קיבלו להיכנס בתוך החמור הזה לעתיד לבוא, היה ברכה של אברהם אבינו. טוב, נשאיר את זה לתורת הגלגולים. מה שקשור אלינו, אברהם אבינו אומר, אתם לא רואים, שבו עם החמור, ואני והנער נלחת כה הולכים. מה הוא אומר? וירא את המקום מרחוק, הוא ראה את הענן, נמצא קדימה, יפה מאוד. אומר את התורה, ויבוא אל המקום אשר אמר לו אלוקים. האלוקים לא אמר לו, לכאורה הקדוש ברוך הוא הראה לו, לא אמר לו. זאת השאלה שכל אחד שואל את עצמו כאן לנסות ולהבין. אומר החתם סופר דבר פלאי פלאות, רבותיי שימו לב. אומר החתם סופר, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, מולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. מה זה הארץ אשר אראך? אתה יודע מה זה? הארץ אשר אראך נקראת הר המוריה. הר המוריה. מאיפה אנחנו יודעים שהר המוריה נקראת הארץ אשר אראך? ויאמר אברהם, השם יראה אשר יאמר היום בהר השם יראה. שהקדוש ברוך הוא אמר לי, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך. הוא אמר לי, אתה הולך אל הארץ ששם מקיימים מצוות ראייה. באיזה מקום בעולם מקיימים מצוות ראייה? שבבית המקדש אנחנו עולים בשלוש רגלים, מקיימים מצוות ראייה. אמר הקדוש ברוך הוא, לך, לך, מארצך, אל הארץ אשר אראך. מה זה הארץ אשר אראך? הארץ שבה מקיימים מצוות ראייה שלוש פעמים בשנה, יראה כל זכוכה, לשם הולכים. יפה, מאיפה הוא יודע? הקדוש ברוך הוא שם לו ענן, אומר בעל הטורים, והולך לו ענן, והענן הולך קדימה. ואברהם אבינו הולך, והולך משכם, ועובר לבאר שבע, ובאר שבע לחברון, נפלא ביותר. כותב, אגיד לכם, כותב החסם סופר. ומשום כך, נעתק אברהם אבינו ממקום למקום למצוא מקום להשם. והיה לו רשות לרדת למצרים. למה? כי עדיין לא הגיע למקום חפץ השם. איזה מקום חפץ השם? מה המקום שנקרא ארץ ישראל מבחינתנו? מה זה? הר המוריה. כל זמן שהוא לא הגיע להר המוריה, הוא לא הגיע לארץ ישראל. עד שעת העקידה. וירא את המקום מרחוק שראה את הענן קשור בהר, אז נתקיים אל הארץ אשר אראך, כי הראו שכינת כבודו שוכן בראש ההר. פירוש הדבר, ברגע שהוא ראה את הענן שם נמצא, הראה לו הקדוש ברוך הוא את הענן, כמו שעל המשכן היה ענן השם עליו, ככה בהר המוריה ענן. אל הארץ אשר אראך, למה הכוונה? הכוונה להר המוריה ששם תקיים מצוות ראייה, אומר החתם סופר. כתוב, ויבואו אל המקום אשר אמר לו אלוקים. איפה הוא אמר לו? אתה יודע איפה הוא אמר לו? בצאתו מחרן הוא אמר לו. מה הוא אמר לו? אל הארץ אשר אראך. באותו רגע שהוא ראה את הענן שמה, ברגע שהוא ראה את הענן שמה, בזה הוא קיים את המצווה הזאת. רבותיי, האמת היא שהמשך חוכמה, אם תפתחו משך חוכמה בפרשת השבוע שלנו, המשך חוכמה כותב דבר פלאי פלאות. נקרא אותו בפנים.
בעזרת השם, כמה שורות בתוך דברי המשך חוכמה, מסביר המשך חוכמה את ההליכה של אברהם אבינו מחרן לארץ ישראל. אומר המשך חוכמה באמירה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו ללכת לארץ ישראל, אומר המשך חוכמה, נקרא את הדברים, הפתיח הראשון שלו בפרשה, ייתכן לפרש כי ציווה הוא ללך לארץ, מקום המיוחד לעבודת השם ולקורבנות, ששם הקריבו האדם הראשון ושם הקריב נוח, כידוע לכולם שקין והבל הקריבו שם את הקורבנות שלהם, ושם יתפרסם אלוקותו ויקדש את שמו בשחות בנו, ויראה את הכוחות התמונים בסתר לבבו אשר מצא את לבבו נאמן לפניך. וזהו שאמר אל הארץ אשר הרקע, פועל יוצא שיראה לכולם את התמון בלב אברהם לאחרים, אל הארץ אשר הרקע, אני אראה לאחרים כמה אתה גדול. במה אתה גדול? שהניסיון מסתיים במה? בלך לך אל ארץ המוריה, ששם אתה תעשה את העקדה. אז אל הארץ אשר הרקע, אז אני אראה לכולם כמה אברהם אבינו גדול. פירוש הדבר, שאיפה התקיים העניין של אשר הרקע? איפה הסיום של אשר הרקע? בהר המוריה, שהוא מגיע לשם והיה ענן קשור, וענן נעצר שמה, אחרי שהוא הגיע לענן לשמה, אז הוא קיים את המצווה אל אשר הרקע. כאן הראה לו הקדוש ברוך הוא, הגעת ליעד, זה היעד, יצאת ממצרים, יצאת מחרן לארץ ישראל, כאן קיימת את המצווה הזאת. אלה דברי החתם סופר. אומר החתם סופר, בוא ותראה דבר פלא. הברכות שקיבל אברהם אבינו, הברכות שהוא קיבל, אחרי שהקדוש ברוך אומר לו, הלך לך, מה אמר לו? בוא ויתבונן בהבטחת השם יתברך. מה אמר לו? ואשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדל שמך, ויהיה ברכה. ונברכו בך כל משפחות האדמה. ואותן ברכות מופיע בתורה אחרי פרשת העקידה. אומרת התורה, כי ברך אברכך, וארבע הרבה את זרעך, וירא זרעך את שער אויביו, והתברכו בזרעך כל גוי הארץ. הם אותן ברכות שקיבל אברהם בצאתו, אותם ברכות נמצאים בעקדה. למה? כי לך לך מארצך, אתה יודע איפה נגמר לך לך מארצך? הוא נגמר בלך לך אל ארץ המוריה. שם אשר הרקע, שם אני אראה לך, ואינני יודע מי חשוב יותר, בזה שנאמר ולך לך אל ארץ המוריה, מזה אני יודע שחשוב יותר. למה חשוב יותר? מה התשובה? חשוב יותר כי כאן זה המקום שאליו התכוון הקדוש ברוך הוא ביציאה. אומר הספר שמן ראש, בוא תראה עד כמה דבר יפה. רבותיי, חשבון אתם יודעים, נכון? גם בליבה למדתם חשבון. רבותיי, בן כמה היה אברהם שהיה יצא מארץ, מחרן לארץ ישראל, בן כמה הוא היה? מתי הייתה עקדה? בן כמה היה אברהם אבינו? 100 וכמה? למה 162? אברהם אבינו בגיל 100 נולד יצחק אבינו. נכון? ויצחק אבינו בגיל 37 עקדו אותו. אז כמה היה אברהם אבינו? נו? 137. למה? 137 היה השחיטה. העקידה הייתה שהוא היה בן 137. 137 פחות 75. ה-25 ועוד 37. 62. זה מה שאמרתי. 62 שנה. פירוש הדבר שכמה זמן אברהם אבינו הולך עד הרגע שהוא הגיע לארץ אשר הרקע? 62 שנה. אומר הספר שמן ראש, איפה זה כתוב? שהקדוש ברוך אומר לאברהם אבינו, הוא אומר לו על המקום, כמה זמן הוא צריך ללכת? איפה? ויאמר השם אל אברהם, לך לך. אל אברהם שני אלפים, לך לך שני למדים. למד ועוד למד, 60. א' ועוד א', 2. אז כמה זה ביחד? 62. אומר לו, אתה עכשיו הולך ללכת. כמה אתה הולך? 62 שנה אתה הולך ללכת. עד מתי? עד שתגיע לארץ אשר הרקע לוקח 62 שנה. אז אברהם אבינו הולך והולך וענן הולך לפניו, הוא מגיע לשכם ומפרק את האוהל ושוב פעם מקים אותו ושוב פעם מפרק ושוב פעם מקים, והולכים למצרים וחוזרים והולכים. למה? אומר בעל הטורים, כי יש ענן, יש ענן שהולך, כמו שענן במדבר, ויש אשר יהיה יום, יומיים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, בקדש 19 שנה. אברהם אבינו לא עשה צעד אחד בלי הענן. הענן היה חודש, חודש, הענן חודשיים, חודשיים, שנה, שנה, מצרים, מצרים, הוא הולך אחרי הענן. אז כמה זמן זה נמשך? 62 שנה. פירוש הדבר, כשהוא ראה את הענן קשור על ההר, הוא ראה את הענן שמה, אז הענן הזה התקיים בו. ייתכן שאותו ענן, אחרי שהוא כבר היה בהר המוריה, ואברהם הגיע שמה, יכול להיות שאותו ענן היה קשור באוהלה של שרה, כי
כמו שכתוב שהיה בעולה של שרה היה ענן קשור על העול, יכול שזה עוד שיש, שזה הענן הזה שכל הזמן הלך עם אברהם אבינו, בסוף הוא נקשר בעולה של שרה עמנו, לא מצאתי פרטים סביב העניין הזה, אפשר לומר את זה בדרך אפשר. יוצא שמה? שהניסיון של אברהם אבינו נמשך על פני 62 שנה, וזה מה שכתוב, לך לך מארצך, מולדתך, בית אביך, כתוב בפסוק, כתוב, אל אברהם לך לך, ראשי תיבות 62. אומר הספר שמן ראש, עכשיו בוא תראה כמה הניסיון הזה קשה. אתם יודעים מה זה גיל 75 לעקור ממקום למקום. בגיל 65 ללכת אל הארץ אשר הרקע. כמה זמן הוא צועד כבר? 62 שנה אברהם אבינו הולך. אתה מבין מה הניסיון הזה? והמבינו אין לו שום שאלה, אין לו שום תהייה. ריבונו שם, הבטחת על הארץ אשר הרקע. איך גיא, זה אין לי תכניש. זה לא נגמר. כמה אפשר ללכת? לא שואל שאלות. הגיע הרגע, הוא מגיע למקום הזה, אומר אברהם, אשר יאמר היום בהר השם יראה. הנה, עכשיו אני מקיים את המצווה הזאת אל הארץ אשר הרקע. עכשיו הגעתי אל היד. אומר הספר שמן ראש, עכשיו נבין את השמחה של אברהם אבינו בעקידה. אברהם אבינו מגיע לעקידה, הבן של הורש, הוא מאוד שמח. מאוד שמח. אומר יצחק אבינו לאבא שלו, ויומר אבי, ויומר הנני בני. יפה מאוד. שואל, מה זה השאלה הזאת? אבי, ויומר הנני בני. הרבה תשובות בדבר. על פי מה שאומר החתם סופר, אומר השמן ראש, דבר נפלא. הוא רואה פתאום יצחק, הבינו, את אבא שלו מאוד מבסוט. מה הוא רואה מבסוט? אל הארץ אשר הרקע, הוא רואה את הענן קשור, הגענו ליד. ויומר אבי, אבא, מה קרה לך? מה אתה כל כך מבסוט? ויומר, אומר לאבא שלו, הנני, את מה שאמרתי לפני 62 שנה לקדוש ברוך הוא. אמר לי, לך לך מארצך, אמרתי, הנני. ממולדתך, הנני. בביתך, הנני, אל הארץ אשר הרקע, הנני. ויומר, הנני, אמרתי לפני 62 שנה, הנני. כמה זה בני בגימטריה? בני בגימטריה 62. אמר לו, 62 שנה שאני הולך, מאז שאמרתי, הנני, לפני 62 שנה, עכשיו הגיע לידי קיום. זאת אומרת שניסיון ראשון בלך לך, וניסיון אחרון בלך לך. עכשיו אתה מבין למה זה קשור שניהם ביחד. זה לא רק בגלל המילים שלך לך, אלא בגלל מה? המיצוי שלך לך על הארץ אשר הרקע, איפה בא לידי סיומת? הוא בא לידי סיומת באמירה הזאת של לך לך אל ארץ המוריה, שם זה הסיומת. קורא אברהם אבינו למקום הזה, מה הוא קורא לו? קורא לו השם יראה, אשר יאמר היום בהר השם יראה, עכשיו יתקיים אל הארץ אשר הרקע. כאן זה הגיעו לסיום, זה המקום שבו נקיים את המצווה של שלוש פעמים בשנה, יראה כל זכוכה את פני השם אלוקיך. רבותיי, אלה הדברים, בוא נלך לדבר יפה יפה בסייעתא דשמיא, ונבין איזה עבודה מונחת בפרשה הזאת לכל אחד ואחד מאיתנו. קדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו, מה הוא מבטיח לו? שלוש הבטחות, מה? ואשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדל שמך. למה? אומר רש"י במקום, כי שלושה דברים מהדרך ממעטת. את מה היא ממעטת? פריה ורבייה, ממון ושם. נכון, שלושה דברים. שם של בן אדם, היית גר פה בעיר, ברוך השם יש לך שם טוב בעיר, בבית הכנסת, עכשיו אתה הולך מקום אחר, מרחק של 1,000 קילומטר, אין טלפונים, מי מכיר אותך, הגעת, איפה היית גר, מי מכיר אותך, אף אחד לא יודע, דרך תבנה עכשיו את השם שלך. זה לוקח המון זמן עד שאתה בונה את השם שלך מחדש. נפלא ביותר. רבותיי, כולנו יודעים שחוני המעגל 70 שנה לא היה במקום, נכון? אתם מכירים את הסיפור עם חוני המעגל. מה אמרו לו? אמרו, וואו, זה מה שנקרא עונה תשובות כמו חוני, נכון? אז מה הוא אמר? הוא אמר, אני חוני, מה אמרו לו? מה אמרו לו? חל מטה וחזית, חל מטה וחזית. איזה חוני, על מה אתה מדבר? 70 שנה באותו מקום, לא מכירים אותו. כשהוא בא לבית איפה שהיה גר, דפק בדלת, אומר, שלום, אני סבא חוני. אמרו, אתה לא הולך, נקרא משטרה. מי מכיר אותו בכלל? מי יודע מה זה? אתה הולך 1,000 קילומטר, מה? אני, מי מכיר אותך? מי יודע מה אתה? הדרך ממעטת את השם, ממעטת פריה ורבייה, ממעטת ממון. אתה צריך לישון באיפה בתי מלון, צריך לקנות אוכל. אין לך איפה לבשל. אתה נמצא עם סוס ועגלה, אתה צריך לקנות אוכל במסעדות. הכל עולה כסף, נפלא ביותר. אל תדאג לאמר הקדוש ברוך הוא, אברכך בממון, אגדל שמך יהיה פרסום, וחוץ מזה מה? גם פריה ורבייה. יפה מאוד. אומרת התורה, ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו ואת כל רכושם אשר רכשו. יפה מאוד. ואת הנפש אשר עשו בחרן. כמה אנשים נסעו בעגלה? לפי מה ששמענו פה, אברהם ושרה ולוט. מה זה הנפש אשר עשו בחרן?
אז זה לא כל כך פשוט, יש כאלה שאומרים שהוא לא לקח אף אחד. היה כתוב את הנפש שעשו בחרן, יש דעות שאומרים שהוא לא לקח אף אחד. הוא לקח את הזכויות של הנפשות שהוא עשה בחרן. זאת אומרת, היה לו זכויות, היה לו ישיבה לבעלי תשובה, לגרי צדק. את הנפש אשר עשו בחרן, הוא לקח איתו כמה דעות בזוהר, לא ניכנס כרגע. טוב, אומרת התורה בפרשת השבוע, ויעתק משם ההרה, מקדם לבית אל, ויתו הולו. בית אל מים, והי מקדם. ויבן שם מזבח להשם, ויקרא בשם השם. מה זה ויקרא בשם השם? מה זה המילה ויקרא בשם השם? אומר המדרש רב בסוף פרשה למתת, אומר המדרש, מלמד שיקריא שמו של הקדוש ברוך הוא בפי כל בריאה. כל אחד איפה שאברהם אבינו הגיע, הגיע לשכם, הוא רואה אנשים משתחווים לשמש. הלו, מה זה? מה קרה לכם? השמש, מה? זורחת במזרח, הוא אומר, תגיד, אתם נורמליים? שמש ששוקעת במערב ולא רואים אותה, זה שמש זה? זה אלוהים? לא יכול להיות אלוהים. חלק משתאבים למערב, לירח. אומר, מה אתם בירח? השתגעתם, מה יש שם? ריח לא רואים אותה חצי חודש, איך זה יכול להיות? אלוהים שלא רואים אותם. חלק משתחווים לעץ, אומר, מה עץ? אבא שלי היה יצרן, תראה, מדיק חרן, תראה מאחורה. תראה, זה החברה של אבא שלי. תראה, חרן, תרח מחרן, תראה, אנחנו חברת יצור, נפלא ביותר, תו חד, זה לא תלמידי חכמים, זה תרח, חרן, זה המותג, נמצא מאחורה, אבא שלי עשה את זה, אני עבדתי אצלו בבית חרושת. מה אתה הולך להשתחוות למשהו שעשו אותו לפני 20 שנה? אתה בן 90 כבר, מה אתה עובד דבר שעשו אותו? אתה מה קרה לך אתה? וככה מה עשה אברהם אבינו? אומרים חז"ל, שם את שמו של הקדוש ברוך הוא בפי כל בריאה. דבר אחר, כתוב בפסוק, ויקרא בשם השם, התחיל מגייר גרים ולהכניסם תחת כנפי השכינה. אומר המתנות כהונה, ואף על פי שהיה מקריא אותם קודם, כתוב קודם, אומר היפה תואר, הרי הוא הושלח באור כסדים, לא כולם שמעו מהנס של אור כסדים. וחוץ מזה הוא בנה מזבח בשכם, היו תושבות לשווי שכם, אבל הוא הגיע לחברון, הוא הגיע לבאר שבע, מי ידע ממנו? בכל מקום שאברהם אבינו הלך, עשה בה לתשובס. רבותיי, כמה זמן הוא היה פה עד מתי שהוא הלך למצרים? כתוב בסדר אוילום, כתוב שבאותו שנה שהוא הגיע לארץ, באותו שנה היה רב. רבותיי, בוא נלמד את שלושת הניסיונות של אברהם אבינו. מה הקדוש ברוך הוא מבטיח לו? ואשך לגוי גדול, יהיה לך ילדים, והגדה שמך יהיה פרסום ויהיה ברכה, גם ממון. ואברך לך בממון, והגדה שמך פרסום ויהיה ברכה. רבותיי, הבטחה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לו. אברהם אבינו מגיע, יושב כאן שנה, כך כותב הסדר אוילום. הוא מגיע, אומר את התורה, ויהי רעב בארץ. מתחיל רעב. וירד אברהם מצרימה. רבותיי, כתוב בחז"ל, העולם עמד כבר 2023 שנה. מתי נולד אברהם אבינו? באיזה שנה? 1948. מתי הוא יצא ממחרן לארץ ישראל? בן כמה הוא היה? 75. תעשו 75 פלוס 1948, כמה הגעתם? 2023. שנת 2023, אברהם אבינו מגיע לארץ ישראל, יושב כאן שנה, מגייר גרים, מקריא את שם השם בפי העולם, פתאום יש רעב. אומרים חז"ל, פרקי דרב לזר, בשום מקום בעולם לא היה רעב. אין רעב. בשום מקום אין רעב. אין לא בסוריה, לא בלבנון, לא במצרים, לא באבו דאבי, לא בכווית, וגם לא בתחנה המרכזית החדשה, שזה המדינה הסודנית החדשה. בכל מקום היה אוכל. לא חסר אוכל. מה המקום היחידי שלא היה אוכל? המקום היחידי שלא היה אוכל, ארץ ישראל. כותב הספר תולדות יצחק. אתם יודעים מי זה תולדות יצחק? תולדות יצחק זה הדוד של מרן הבית יוסף, רבי יוסף קארו, רבי יצחק קארו. אומר הספר תולדות יצחק, אתה יודע מה קרה? אברהם אבינו מגיע לפה ואין אוכל. למה הוא הלך למצרים? למה הוא הלך למצרים? מה עשו תושבי ארץ ישראל אלה שגרו פה? הערבים והפלסטינים, לא יודע מי שגר פה, האומות שגרו פה והכנעני אז בארץ, מה הם עשו? מה הם עשו? יש רב, מה הם עשו? מה התשובה? ישבו כאן. מה הם עשו? לא יודע מה, אכלו סביונים וקלניות. מה עשו? אז למה אברהם אבינו הלך למצרים? על פי בעל הטורים, התשובה פשוטה מאוד. למה? הענן הלך, הוא הלך אחריו. רבותיי, כותב הספר תולדות יצחק, אתה יודע למה הוא הלך? כי אברהם אבינו, אנשים התחילו להקנית אותו. באו אנשים ואברום לאברום אבינו, רבותיי, אברום אבינו, אנחנו גרים כאן בארץ כנען, במקום הזה אנחנו הכנענים, גרים פה כבר 200 שנה. בחיים לא היה פה רעב. עבדו את השמש, עבדו את הירח, עבדו את העץ, עבדו את האבן. היה אוכל בשפע. אתה הגעת לפה, פתחת בית כנסת, אמרת לאנשים להפסיק לעבוד לירח ולשמש ולאבנים, תראה מה קרה. בגללך ברעב.
אתה ניתקת אותנו מעבודה זרה שלנו, עבדנו לשמש, עבדנו לירח, השמש חיממה והיה צמחים, וירד גשם והיה בסדר גמור. מעט שאתה באת ואמרת לנו, בואו תתגיירו, בואו תתקרבו לקדוש ברוך הוא, אתה הבאת רעב, בגללך יש רעב. אתם מכירים את זה? או שאני אזכיר לכם מלפני חודש, מי הביא קורונה? מי הביא קורונה? מי הביא קורונה לעולם? דתיים, ברוך השם. נכון? הם הדביקו את הטלפים, הטלפים הדביקו את הסינים, וזה מזה יצא לעולם. נכון? בטוח ככה. אברום אבינו נמצא בארץ, הוא נמצא בארץ, יש רעב, מי השם? אתה השם, אתה! הראיה, לפני שבאת, לא היה רעב, אז מאיפה זה בא? אתה מביא את הרעב. אומר התולדות יצחק, לא היה לאברום אבינו ברירה. על פי הבעל הטור, אם ענן הלך, אז הוא הלך. אבל אם לא היה ענן, לא היה לו ברירה, מה? מתקפה חסרת תקדים, אתה הבאת הקורונה, אתם מדביקים את כולם, אתם בני ברק עיר אדומה וכל מה שאתם רוצים, הכל יוצא מפה, איפה שיש חרדים, יש קורונה. בריטניה יש חרדים, איטליה יש חרדים, גרמניה יש חרדים, מה הדתיים הביא קורונה? אלא מה? עליהום עשו עליו. אברהם אבינו הביא רעב, הקדוש ברוך הוא הביא רעב, אלא מה? מחפשים איך אומרים, על מי להתלבש, אז התאפשו על אברהם אבינו, אתה! אז מי מתלבש שיש קורונה? על מי יגידו? על ההפגנות של השמאלנים? זה לא מתלבש טוב. למה? כי זה השחורים, נכון? שחורים זה לא מתלבש טוב. Black is beautiful. אז על מי מדביקים את זה? על הדתיים, הם הולכים לבן, נדביק את זה עליהם. למה לא? זה לא דבר חדש, זה היה בשנת 2025 לבריאה. בשנת 2000 זה חזר בחזרה. 2020 זה חוזר, זה כבר היה קודם. בשנת 2023 זה היה, חלפו כבר 5,000. 3,500 שנה, אבל זה כבר היה. אמרו לאברהם אבינו, אתה אחראי. אברהם אבינו יוצא מפה. רבותיי, תארו לעצמכם מה כותרת ראשית בעיתונים של, של אותו יום שהתחיל הרב. מה כותרת ראשית? אתם תארים לעצמכם. אברהם אבינו הביא עלינו רב. אברהם אבינו. כל השמאלנים בן פורת יוסף, אני מדבר על השמאלנים הנוכרים, חס וחלילה, לא על היהודים יושבי, אני מדבר על השמאלנים יושבי הארצות האלה, נו, מה אברהם אבינו הביא עלינו לזרוק אותה מפה. יופי, אז אברהם תופס את לוט, מגיע למצרים. הבטחת לי מה? הגדלה שמך, ריבונו של עולם, בבקשה, תראה את הכותרת. בבקשה, הגדלה שמך, ברוך השם, יש פרסום. עד עכשיו לא הכירו אותי, עכשיו אין אחד שלא מכיר אותי, כולם מקבלים איזה חינם בתחנת דלק, אין אחד שלא מכיר אותי, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, יופי, מה עושים? בורחים למצרים, יפה מאוד. הוא מגיע למצרים, אומר לאשתו שרה, אני ידעתי כי אישה יפת מראה, מה זאת אומרת, זה פעם ראשונה שהוא יודע, מה זאת אומרת? עד עכשיו זה לא עניין אותו, זה לא היה נושא אצלו, עכשיו שהוא בא למצרים, פתאום הוא הרגיש, התקרב למצרים, אומר רב שלמה קלוגר, אז הוא באמת הרגיש שפתאום שהיופי תופס מקום. איך הייתי אחד כותב, תגיד, אם אתה מרגיש את הראש, מה זה אומר? לא, זה לא רק שאומר שיש לך ראש, אלא מה? סימן שיש לך בעיה בראש. למה? כי אם אתה, ברגע שאין לך בעיה, אתה לא מרגיש את הראש, נכון? נכון? אתה הולך כל היום, אתה מרגיש את הראש? הולך, אתה לא מרגיש אותו. מתי? כשמתחיל לקרוב לך הראש, אתה אומר, לא ידעת שיש את זה ממוקם פה בכלל. בראש דבר, ברגע שאתה מתחיל להרגיש, סימן שמה? סימן שיש בעיה. אתה אומר, כואב לי היד. ומה קורה לך כל היום? אתה לא מרגיש לך שיש לך יד, נכון? זה עובד. מתי אתה מרגיש? אתה מרגיש שמתחיל לכאוב. אם אברהם אבינו אומר, תשמע, הנה נעדסתי כי שפע. מאיפה אתה שמת פתאום לב? אתה חיית כבר 50 שנה. מאיפה שמת לב? אומר, אם שמתי לב סימן שמה? סימן שהגעתי למקום ששם שמים לב לדברים האלה. אחרת לא הייתי יודע מזה בכלל. יפה מאוד. הוא אומר לשרה ממנו, תשמעי, צריך לעשות משהו פה, כולם שחורים, קושים, דבר מסוכן. בוא, אני שם אותך בארגז. בסדר, אבא, מה שאתה אומר, אנחנו נעשה, יפה, הלכו ליצרן של ארגזים, קנו ארגז, יפה מאוד. כותב הספר תפארת יונתן, ליתר ביטחון, אברהם צבע אותה גם. צבע אותה, שחור, שמה שנקרא, גם אם פותחים, שמה שנקרא, רואים שחור, לא יהיה פאניקה, לא משנה שהצבע ירד, אבל לא משנה. צבע ירד או שזה זהר מבעד הצבע, סתכלו תפארת יונתן. חבותיי, סוגרים אותה, יפה. הולכים שני אנשים, אברהם אבינו ולוט, הולכים עם ארון, שלום, יש הצהרת טובין, נכון? הייתם פעם נכנסים לנדבג, יש הצהרת טובין או טובין, לא יודע איך קוראים לזה שם, טובין, בסדר, טובין, זה בלי נקודות שם, טוב, בקיצור, טובין, בסדר גמור, הוא נכנס, יושבים שם שני מוכסים,
כן אדוני, מה? יש לך משהו להציר? יש לך משהו להציר? הוא אומר, לא, אני, יש פה משהו בפנים, אני לא פותח. ומה אתה אומר? צריך לשלם מיסים. הוא אומר, בבקשה, מה תקרת המיסים הכי גבוהה? כמה תקרה? אומר, זהב, זהב הכי גבוה. כמה אתם לוקחים לכל קילו? 10,000 שקל. בבקשה, אומר, תשקול, נותן לך 10,000 שקל לכל קילו. שמו על המשקל 60 קילו. 60 קילו כפול 10,000 שקל, כמה זה? 600,000. מוציא כרטיס אשראי, בבקשה, תעביר. אומר המוכר, תשמע, אם הבחור מוכן לשלם 600,000 מכה, סימן שיש שם משהו יותר מסובך. אומר, אדוני, תפתח. אומר, למה לפתוח? אמרת לי, התקרת מס הכי גבוהה, 48%. שילמתי לך את הכל. תן ללכת. אומר, לא, לא, לא. אתה תפתח הקופסה. נו, יש לו ברירה, רוצה להיכנס. מה יעשה? יחזור בחזרה, יש רעב. שם מחכים לו השמאלנים. מה הוא יעשה? פותח את הקופסה. פותח את הקופסה, מה יוצא החוצה? שרה ממנו. מה זה? זה אחותי. למה היא בקופסה? אומר, מה זאת אומרת? היא בבידוד. קפסולה. מה אתה שואל מה? היא בקפסולה. יפה מאוד. מה שמת אותה בקופסה? מה תגיד לו? מזל שיש קורונה. תגיד עכשיו, הייתה בקפסולה. נפלא ביותר. שמתי אותה בניילון. מה אתה רוצה? יפה מאוד. מה כותרת למחרת בכל העיתונים? כותרת ראשית. הרב של היהודים שברח מארץ ישראל ניסה להבריח את אחותו בקופסה בקורונה. בתוך קופסה. בן פורת יוסף. איזה כותרת. יופי. לוקחים אותה עכשיו איפה? לבית של פרעה. אז יש לו הגדלה שמך, עכשיו השם שלו מפורסם. א', הוא הביא רעב, גם ניסה להבריח בקורונה. והוא חושב, בניגוד לתקנות, נכניס אותה, יפה, לוקחים אותה לפרעה. אברהם אבינו הולך למלון בקהיר, היא נמצאת בתוך הארמון. הבטחת לי מה? ואשכה לגוי גדול. איך אשכה לגוי גדול? ממה? מאשתי? אשתי נמצאת אצל פרעה. אשתי אצל פרעה, איך אשכה לגוי גדול? לא הבנתי. אם הוא נוגע בה, אסור להתחתן איתה יותר. מה אצא? אברהם לא שואל שום דבר. אמרת לי, אשכה לגוי גדול? אין לי שאלות, ככה קודם ברוך הוא, הכל בסדר גמור. יפה מאוד. אז מה יש לו? פריה וריביה אין לו. אשכה לגוי גדול אין לו. אברך מממון גם אין לו. למה? 600,000 הוא שילם רק במעבר הגבול. כל תחנה שילם כסף. גם כסף נגמר. יפה מאוד. אז איפה כל נגמר כל העניין הזה? הבטחת לי, אברך מממון, הגדלה שמך, יהיה ברכה. איפה כל הברכות האלה? הבטחת לי. ריבונו של עולם, באתי לכאן, לארץ ישראל, יש לך ענן הולך, איפה כל ההבטחות? אומר רש"י במקום כשאברהם אבינו חזר בחזרה במצרים, ואברהם כבד במקנה, בכסף ובזהב. אברהם אבינו חוזר, יש לו טרמפיסטית חדשה שהגיעה איתו ביחד. מי נמצאת איתו ביחד? הגר, הבת של פרעה, נמצאת ביחד על העגלה, הוא לוקח גם אותה. למה? אמר פרעה לאברהם, תשמע, מוטב שהבת שלי תהיה שפחה בבית הזה, מה שתהיה גבירה באבו דאבי. שם יהיה לה אומנם F-35 חמקן, אני מעדיף שתעשה אצלך ספונג'ה, מה שתיסע לי עם חמקן, ולא יודע איך היא תגיע עם זה. דבר ראשון, מה שבטוח, שתהיה אצלך. יפה מאוד. אומרת התורה, וילך למסעיו. כותב רש"י במקום, וילך למסעיו, כשחזר ממצרים לארץ ישראל, היה יושן ולן באכסניות שלן בהליכתו למצרים. לימדך דרך ארץ שלא ישנה אדם מאכסניה שלו. שמעתם מה כתוב פה? אדם שיושן בדרך למצרים ישן במלון וקשל, גם בחזור הוא יושן במלון וקשל. ישן בוויז'נית, גם בחזור בוויז'נית. יפה מאוד. למה? בהלוך לא היה לי כסף, שילמתי 200 שקל ללילה. בחזור ברוך השם אברהם כבד במקנה בכסף ובזהב. למה שאני לא ישן במלון 5 כוכבים שעולה 1,000 שקל ללילה? הוא אומר, לא, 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 תחזור באותו מקום. למה? אומר רש"י דבר אחר, בחזרתו פרה כפותיו. מה זה פרה כפותיו? אברהם אבינו בכל מקום משאיר חובות. משאיר חובות, פרה כפותיו. הוא בא עכשיו לשלם, אומר, סליחה, אתם יכולים לקחת בבקשה, אתם זוכרים פעם שהיה במכולת תרשום? אתה זוכר? אתם זוכרים את המכולת תרשום? פעם בחודש, או פעם בחצי שנה, או פעם ב6 שנים, שילמו, אתם זוכרים את הזמנים האלה. תרשום, שזה היה לו בכל אוזן, היה לו עיפרון. פעם אחד הוא רשם, ואחד הוא שחר, ברוך השם. נפלא ביותר, תרשום! שואל החתם סופר, שאלה מאוד פשוטה, תגיד בבקשה, בבקשה תגיד לי, איזה מקום נותנים לך דבר בלי כסף? מאיפה נותנים? אתה גר בעיר, בשכונה, בעל המכולת מכיר אותך כמה שנים, הוא אומר, תרשום, בסדר, סוף החודש תשלם, הוא מכיר אותך. יפה מאוד. אף אחד לא מכיר את אברהם אבינו, מי מכירים אותו? שהוא הביא רעב לעולם, זה מה שמכירים אותו.
אברהם אבינו בא למלון, תן חדר, אומר, צריך לשלם, אומר, לא משל, תרשום. מה תרשום? למה לרשום? אומר, אני, אם אני אחזור, בעזרת השם, אני אשלם לך. אם לא, יהיה לך לזכות. אתם מכירים? תוריד את זה ממעשר כספים. אתם מכירים את כל הבעלי חובות, נכון? בעזרת שהם לא משלמים לך, אומרים, אתה יכול להוריד את זה ממעשר כספים. הם מסדרים לך כבר את הטור של המעשה כספים, בסייעתא דשמיא. שואל החסם סופר, מה זה פרה הקפותיו? מי נותן לו הלוואות? אתם מכירים את הסיפור, שאחד בא לגור בשכונה חדשה, הוא בא למנהל בנק, אומר, אני יכול לקבל ממך הלוואה 50 אלף לחצי שנה, צריך לעשות שיפוץ בבית. אומר, המנהל, אני לא מכיר אותך. אומר, אתה נותן הלוואה? אומר לו הבחור, תשמע, אתם, העם הזה לא נורמלי. אומר, למה? איפה שגרתי לא נתנו לי כי הכירו אותי. פה לא נותנים כי לא מכירים אותי, אז איפה אני אקבל כסף? בשום מקום אני לא מקבל. מי נותן כסף? שואל החתם סופר. אומר החתם סופר, יש לך טעות קשה, אברהם אבינו לא השאיר חובות, אברהם אבינו היה כסף. מאיפה אני יודע שאברהם היה כסף? כתוב, ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו ואת כל רכושם אשר רכש, שהיה לו כסף. הוא שילם במעבר הגבול, הוא שילם כסף? מה הוא שילם כסף? כרטיס אשראי. אותו כרטיס אשראי יוצא גם במלון ואקשואל את כרטיס אשראי. נו, אז מה הבעיה? מה זה אין כסף? אז מה זה פרה הקפותיו? אומר החסם סופר ועוד, כולם עונים את אותו תשובה. אנשים שאלו את אברהם אבינו שאלה, אתה מאמין בהשם אחד? אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? אתה מלגלג על עובדי שמש וירח וכוכבים? אתה מלגלג על עובדי עץ ואבן? אתה אמרת לכולם לעזוב את האלוהים האלה ולהידבק בקדוש ברוך הוא? תראה מה שהקדוש ברוך הוא עשה לך, תראה. ברגע שבאת לפה אין מה לאכול. ברגע שברחת למצרים לקחו את אשתך. במה אתה דבק? במה? על מי אתה משכנע להגייר גיירים? מה אתה עושה בכלל? אברהם אבינו עמד, מה שאומר הספר עקדת יצחק, הוא עמד בפני טענות קשות, אין לו תשובה, מה עושים? בחזירתו, כשהוא חזר, הוא חזר דרך אותם בתי מלון שהוא היה. הוא פרה את הקפותיו, כל אלה שאלו שאלות, בוא רגע מוסטפה, בוא. אתה שאלת אותי למה? בוא, אני אראה לך למה. אתה רואה בבקשה 18 מטריילרים מלא בכסף וזהב, זה התשובה של למה. ראית בבקשה? יש פה את הבת של פרעה, ראית הבת של פרעה? הוא נתן לאותה שתהיה בבית שלי שפחה, עכשיו אתה מבין מה אני שווה? יש בעיה הכי קטנה, אתם עושים, אני מתקשר לפרעה, אני אומר, הלו, בבקשה, טפל בהם ברגע אחד. אתה מתחילים איתי עוד פעם, הבנתם? בחזירתו פרה את הקפותיו, כל מה שהיה לו שאלות, כל מה ששאלו אותו, עכשיו קיבלו כולם את התשובות. זה בחזירתו פרה הקפותיו. אלה הדברים שמלמדים אותם רבותינו, מה מונח כאן ביסוד הזה של הניסיונות. רבותיי, עכשיו יש הגדלה שמך. עכשיו השם שלו התפרסם, יש תמונות בכל המקומות, אברהם אבינו חזר במצרים, פרעה נתן לו את הבת שלו, שתעשה ספונסר אצלו בבית, חזר עם 15 מטריילרים מלאים בכסף וזהב, התפרסם! לא די בזה, אתה יודע איפה הוא התפרסם? אברהם אבינו נלחמת מלחמת ארבעת המלאכים, את מי הוא מנצח? ארבע מלאכים מול החמישה, ארבע מנסחים. אברהם אבינו במה מחסל אותם? ברגע הוא מחסל אותם. וחוץ מזה, כולם נכנסו לתוך בארות של בוץ, נכון? כך כתוב בתורה. ועמק הסידים בארות, בארות חמר, וינוסו מלך דום ועמורה, ויפלו שם. הם לא יכולים לצאת, כי כל מה שהם מזיזים, הם שוקים יותר עמוק, זה כבר נמצא להם פה בגחון, והם מסתכלים למעלה, עוד עושים עוד צעד אחד, והם שוקים. אין להם במה לתפוס, הכל בארות חמר. עוד רגע שוקים בתוכו ונגמרים. מה קרה? אומר רשי, ומדרש הגדה, היה עתית מגובל בהם ונעשה נס למלך דום שיצא משם. למה? לפי שהיו באומות העולם מקצתם שלא היו מאמינים שניצול אברהם אבינו מרוכזים. מה? אברהם אבינו מרוכזים, איך יכול להיות? מי יכול להתקרב לכלל מרוכזים? כיוון שיצא מן החימר, התחילו להאמין באברהם למפרע. למה? אומר הרמב"ן במקום. ולמה שיאמינו? מה קרה? פתאום נהיו מאמינים? אומר הרמב"ן, ויצא מלך דום לקראתו שיצא מן הבור, שעבר אברהם אבינו עליו. נעשה לו נס לכבודו של אברהם אבינו, שיצא לכבודו, לקראתו, לכבודו ולברכו. ואפשר, כותב הרמב"ן, כי אברהם אבינו בשובו הביט בבור ההוא, כי חפץ להציל המלאכים ולהשיב את רכושם, ונעשה הנס על ידו, ואם נעשה הנס למלך סדום, לכבודו של אברהם, כל שכן שנעשה הנס לאברהם אבינו להציל את נפשו. פירוש הדבר, אברהם קיבל פרסום, יש פרסום, אה? מלך סדום, מה אומר רבותיי? אתם יודעים איך יצאתי מהבור? איך יצאת מהבור? אברהם מסתכל עליי, יצאתי מהבור, אה? יש הגדלה שמך, ברוך השם, מנצח את ארבעת המלאכים עם חול שהפך להיות
חיצים, עם קש שנעשה חרבות, ברוך השם, הצליח, יש פרסום ברוך השם. יפה מאוד. פרשת שבוע הבא, השם פקד את שרה כאשר אמר, ברוך השם, נפקד אברהם אבינו, בן כמה היה? בן 100 שנה, אשתו הייתה ב-90 שנה. מה כתוב בפסוק? ממלא לאברהם העניקה בנים שרה. מה כתוב בחז"ל? מה זה העניקה בנים שרה? כולם הביאו את הילדים שלהם, שצנה תניק אותם. שרה הייתה מניקה ב-90 שנה. יש פרסום או אין פרסום, ברוך השם, 90 שנה. מה שאלת בהתחלה, איפה הגדלה שמך? עכשיו אתה רואה הגדלת שמך. אלא מה? אתה רואה שלא כל מה שאתה מבין עכשיו, יש לך שאלות. אתה לא מבין למה, איפה הקדוש ברוך הוא הבטיח לך ואברכך, איפה הקדוש ברוך הוא הבטיח לך והגדלה שמך, איפה הקדוש ברוך הוא הבטיח לך ועשך לגוי גדול. כל זה אתה רואה שלא יתקיים, אבל בעזרת השם, אומר הקדוש ברוך הוא, קצת סבלנות, תאמין לי, אני יודע מה אני עושה, לאט לאט קצת סבלנות, נגיע אל היד. רבותיי, אלה הדברים. אני רוצה ברשותכם ללמוד קצת חיזוק באמונה. ישנו מכתב שכתב הגאון מוינה איגרת לבני משפחתו. האיגרת נסובה סביב פסוק בקהלת, ולשמחה מה זה עושה? אומר הגאון מוינה, אני מקריא, כי מחר תבכה על מה שהיום תצחק. שמעתם משפט? צריך לתת לכם דוגמאות, אתה רואה חתן רוקד, הוא מבסוט, אתה פוגש אותו אחרי שנתיים, אתה פוגש אותו אף שלו יותר קרוב לאדמה. מה קרה? אני עוד לקחתי אותך על הכתפיים. ולשמחה, מה זה עושה, אבא, תירגע. אני שואל אותו, מה קרה? הוא אומר, ברוך השם, בסדר גמור. מה בסדר גמור? הוא אומר, היא בסדר, אני גמור. נכון? אלא מה? השמחה של היום, זה מה שאתה בוכה היום, הוא אומר. מה? מחר תבכה, מאשר היום תשחק. על מה שהיום אתה צוחק, מחר זה יהיה בכי. רבותיי, ומה להפך? מה להפך? מחר אתה תבכה על מה שהיום אתה שמח, ומחר אתה תשמח על מה שהיום אתה בוכה. זה אותו משקל. היום אתה לא מבין, אוי אוי אוי, מה קרה? בוכה. מחר אתה תצחק מזה שבכית, נכון? מה כתוב בגמרא? לא צריך דוגמאות, הגמרא מסכת נידה. משל לאדם שנכנס לו קוץ ברגל, נכון? כך אומרת הגמרא. אז מה הוא עושה? בוכה. מה הוא בוכה? הייתי צריך לנסוע ללולולולו לעשות עסקה. משל לאדם שנכנס לו קוץ ברגלו, התחיל לבכות. בבוקר מה הוא אומר? שמע ששמעת טבע תפינתו בים, מה הוא אומר? אותך השם כי ענבת בי, אתמול בכית, אתמול בכית על מה שאתה בוכה היום, מה אתה בוכה אתמול, היום אתה צוחק. אומר לנו הגאון מוינה, מה פירוש הדבר? ולשמחה מה זה עושה, מחר תבכה על מאשר היום תשחק. אותו דבר גם בקו השני, אלא מה? מה שנראה היום כהצלחה, מה שנראה היום כדבר מבטיח, יכול להתהפך ברגע ולהפוך להיות ברגע אחד למקור של הבכי. וזה מה שמלמדים אותנו רבותינו, שאדם שעושה פעולות מסוימות, בסוף יש מה שנקרא עושר שמור לבעליו לרעתו. אתה רואה אותו צוחק, הולך, גודל, אדרבה, אתה רואה שאנשים פתאום הפסידו את כל הונם, הפסידו את כל הונם, לא הייתה להם ברירה, לא יכלו להישאר בחוץ לארץ, מרוב בושה עלו לארץ ישראל. למה? הם נהיו עניים. ומה זה היה בסוף? הם הגיעו לארץ ישראל וניצלו ממה? מהשואה. למה? כי שם לא היה למה לאכול, עלו לארץ. אז מה שאתה היום בוכה, מחר תצחק, ומה שאתה צוחק היום, מחר תבכה. רבותיי, אני רוצה לקחת יסוד נפלא. הספר שערי תשובה, כותב רבנו בשערי תשובה, יסוד נפלא. ויש על הבוטח בהשם להוכיל במאוב צוקתו, כי יהיה החושך סיבת האורה, כמו שכתוב. אל תשמחי או יבטי לי, כי נפלתי קמתי, כי אשב בחושך, השם אור לי. לא כתוב השם יהיה בעתיד אור לי, השם אור לי עכשיו, עכשיו הוא אור לי, אבל אני יושב בחושך. דע לך, כותב רבנו יונה מרבותינו הראשונים, הישיבה בחושך זה האור, זה האור עצמו. אברהם אבינו יוצא מארץ ישראל, הוא יוצא עם שלוש הבטחות. מה הוא יוצא? ואשך לגוי גדול ילדים, ואברכך בממון, ואגדלה שמך בפרסום. רבותיי, מה הוא יודע? הוא לא יודע שום דבר. הוא לא יודע שום דבר מה מתרחש. הוא מגיע לפה, מגייר גיירים, אומרת התורה, מקריא השם השם בפי כל, פתאום ברעב. ברעב, אומרים לו כולם, אתה הבאת את הרעב? אתה אחראי על הרעב? לאברהם אבינו אין ברירה, מה הוא צריך לעשות? בורח למצרים. שם הוא עובר בניסיון, לוקחים את אשתו לפרו. מה שהיום הוא בוכה, מחר הוא יצחק. פירוש דבר,
כשבחושך השם אור לי, מה שנראה לך חושך, לא יהיה אור. שם מונח האור. זה האור שמונח כאן, זה מה שכתוב כאן. אברהם אבינו חוזר ממצרים, כבד במקנה, בכסף, בזהב, ומחזל פרקי תרע בלעזר. עם הגר, ביתו, מאשתו, מפלגשו, לא משנה, הגר מגיע איתו ביחד. פירוש הדבר, לקדוש ברוך הוא יש תוכנית. תן לקדוש ברוך הוא נהל את התוכנית. אני רוצה ברשותכם להביא חסם סופר. חסם סופר הזה פשוט הרטיט אותי. הרטיט אותי החסם סופר הזה. חסם סופר נמצא בחלק ב' עמוד ר' צדיק ת'. רבותיי, שבועות, בעזרת השם, חג השבועות קוראים מגילת רות. מגילת רות כולנו מכירים. עזבה נעמי את ארץ ישראל, ביחד עם בעלה אלימלך ושתי בניה, מחלון וכיליון. עזבו, למה? היה מצב קשה, היה רעב. רעב היה. אתם יודעים מה זה רעב? רעב! זה לא כמו היום, מביאים חיטים. רעב, היה רעב. רעב אין ברירה, אנשים באו לדפק על הדלתות, באו אליו, לא היה לו ברירה, הוא לא רצה, מה שנקרא, להפוך להיות עני, הלך לשדה מואב. יפה. שם התחתנו שתי בניו עם מי? עם רות ואורפה. יפה מאוד. שתי הבנים מתו, אורפה ורות רצו לחזור, אמרה נעמי לאורפה, היה לה לחי, אומר, בשביל מה צריכה לבוא איתי? אמרה זה גם לרות, אבל רות לא שמע, ורות דווקא בה. יפה מאוד. אומר החסם סופר, רבותיי, לקרוא ולא להאמין. נעמי משכנעת את רות, לחי! לכי אסבי, בשביל מה? מי יודע? אני אין לי יותר ילדים לתת לך. מי יודע אם מישהו יתחתן איתך? למה? כי עדיין לא נפסקה ההלכה של המוני ולא המונית, מואבי ולא מאביה. מי יודע אם תתחתני, תישארי רווקה. באשר תלכי אלך, באשר תליני אלין, והשם יקבר, אני הולכת איתך באש ובמים. כותב החסם סופר, מה חשבה נעמי לעשות? מה היא חשבה? כותב החסם סופר, זכותו תגן עלינו, שיצא לדרך, היה לה תוכנית מסודרת. הרי אלימלך, בעלה, היה קרוב משפחה של בועז. קרוב משפחה שלו. היה קרוב משפחה, והיא עשתה לעצמה תוכנית, היא תבוא לארץ ישראל, אין לה מה לאכול, אין קופת העיר, אין ממי לבקש כסף. מה היא תעשה? היא תלך לאשתו של בועז, ותגיד לו, רבסן, אנחנו קרובי משפחה, חזרתי משדה מואב, אין לי לחם לאכול. בעלך עשיר, חזרתי עם קלתי, בבקשה, תני לי משהו לאכול, תעשי טובה, תסדרי לי איזה מנה של אוכל. זה מה שהיא מבקשת. יפה מאוד. יש לה תוכנית מסודרת, והתוכנית הזאת היא מה שנקרא קו מנחה, הכל מסודר. היא מגיעה לארץ ישראל עם התוכנית המסודרת, ומה היא רואה? יש לוויה. כולם בלוויה. מי נפטרה? אשתו של בועז. אשתו של בועז נפטרה, וכולם בלוויה. מה קרה? באותו רגע כל התוכנית נגמרה. כל התוכנית! היא מגיעה, היא רואה לוויה, היא לא יודעת של מי זה. היא מתקרבת, רואה כולם בוכים, אומרים, מה קרה? אשתו של בועז! וואו, אשתו של בועז! אנשים רואים את נעמי, הזדקנה באלף שנה. מה הם אומרים? ותאמרנה, ותאום כל העיר עליהן. ותאמרנה, זאת נעמי? זאת אשתו של אלימלך? אז זה האמא של מחלון וכיליון? ככה היא נראית? וואו! ותאמרנה עליהם, אומרת נעמי, אל תקרן לי נעמי, כי הרנה לי מרה. למה? כי אמר שדי לי מאוד. אל תקריאו לנעמי, תקרי לי מורו. למה? כי אמר שדי לי מאוד. מה אמר שדי לי מאוד? הנה אתם רואים, כבר היה לי תוכנית מסודרת, ומה קרה? הלך התוכנית, הלך. כבר היה לי משהו שחשבתי, מה שנקרא, איזה ניצוץ לחשוב, אולי תבוא ישוע. הכל נגמר. ומה האמת, אומר החסם סופר? אומר החסם סופר, בוא ותראה. נעמי חשבה לבנות על אשתו של בועז. אשתו של בועז מתה, אז מה קרה? היא חשבה שהכל נגמר. ומה קרה באמת? אשתו של בועז נפטרה כהכנה למה? לרות המואביה. כל זה שהיא נפטרה היה הכנה כדי לחתן את בועז עם רות המואביה. באותו רגע שהיא מתחתנת עם בועז, מתחתן עם רות המואביה, אז רות המואביה נהייתה היורשת של בועז. אז אם היא מתעברת ממנו, הבן שלה יורש את כל הנחשים של בועז, אז יש נעמי מה לדאוג? אתה נותן לקדוש ברוך הוא, אתה יש לך דאגות לקדוש ברוך הוא, איך לנהל את העולם? אומר חסם סופר, תראה איזה מילים היא התלוננה. מה היא אמרה? המר שדי לי מאוד. שמעתם משפט? אל תקראו לי נעמי, קרן מרה. למה? המר שדי לי מאוד. שמעתם משפט? משפט של אישה כאובה, אלמנה, ואם שכולה משתי ילדים הביאה את רות המואביה.
תפסיקו לקרוא לי נעמי, המר שדי לי מאוד. אומר חתם סופר, שמעת מה התלונה? המר שדי לי מאוד. תסתכל מה כתוב בראשי תיבות של המר שדי לי מאוד. מה ראשי תיבות לזה? שלמה. התלונה שלך שהמר שדי לי מאוד, תראה מה יצא מזה. מה יצא מזה? נולד עובד, אבי ישי, אבי דוד, אבי שלמה שבנה את בית המקדש. המר שדי לי מאוד? הקדוש ברוך הוא עושה רע? הקדוש ברוך הוא עושה מר? באמר שדי לי מאוד מונח שלמה המלך. שמונה המלך נמצא בתוך המר, במה שאתה קורא מר, שם מונח העניין הזה. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה קצת לדבר על המצב. המצב שבו אנחנו נמצאים היום, הוא מצב ממש לא יאומן, הוא מצב באמת אבסולוטי, ממש אתה לא מבין מה מתרחש בעולם. 2,500 נפטרו רק מהקורונה. 2,500 איש מתחילת הקורונה, חודש אדר, תעשו חשבון, מחודש אדר עד עכשיו, 2,500 איש. לפחות, אני כבר לא יודע את המספרים, אבל 2,500 איש. זה המון מספרים, אתם יודעים מה זה 2,500 איש? זה דבר שלא יאומן. דבר שלא יאומן, וכתוצאה מזה, יש לך מונשמים, יש חולים מסוכנים, ויש אנשים שלא מונשמים, אבל נמצאים במצב קשה מאוד. סך החולים, ברוך השם, נרפאו מאות אלפים. אני לא אומר, ברוך השם, אנשים עברו את זה בקלות, אבל חלק שנחלו, הדבר היום נורא. אין פרנסה. אתם יודעים כמה אנשים אין להם מה לאכול? אתם יודעים כמה אנשים אין להם מה לאכול בבית שלהם? יצאו לחלט, יצאו לכל מיני תשובות. חלט זה דבר נפלא. אבל יש אנשים שהם בעלי חנויות. החנויות סגורות כבר מ-200, סגורות כבר מפורים. הם סגורות. חשבת אולי בפסח יעשו פרנסה, חיכו לראש השנה, סגרו להם את החנויות, אין סוכות, אין שום דבר. התירו פתיחה מיוחדת למחירת ארבעה מינים. כל חנות נעליים מכרה ארבעה מינים. ברוך השם, למה? כי זה מה שנקרא, טיפה להביא אוכל הביתה. צריכים לשלם שכירויות. מי יכול לשלם שכירויות? אנשים נשארו בלי פת לחמם. בלי פת לחמם, תחשבו על זה. מאות אלפים אין להם פרנסה. וזה גלגל החוזר. אם אין אחד, אין גם לשני. אם אין חנויות, אין הובלות. אם אין הובלות, הכל זה חבילה אחת. אם אין לימודים, אין הסעות. אם אין הסעות, אין אוטובוס. אם אין אוטובוס, אין נהגים. הכל זה חד המחת. אחד רודף אחד. רבותיי, אם אין חתונות, אין גם קייטרינג. אין קייטרינג, אין תזמורת. אין תזמורת, אין אולם. אז איפה עושים את זה? בחצר, בגינה, לבוידם, על הגג, במרתף, קפסולות, פה 20, שם 20. מה, זה דבר נורא והיום. בר מצווה 10 אנשים, ברית 10 אנשים. תחשבו, וזה גלגל. אם יש לך 10-20 איש, אתה צריך קייטרינג. אתה צריך, אתה משל לבד, 20 תרנגולות, ביחד עם אלכוהול ג'ל, ושלום על ישראל. והכל טעים, הכל בשריר, בריא וקיים. אנשים בלי פרנסה, אנשים בלי מסעדות, בלי כלום. תחשבו מה מתרחש פה. עמדתם בתפילה? חשבתם מה קורה למוסדות התורה? חשבתם מה קורה לכוללים וישיבות שאין להם מה לשלם, כי הם לא יכולים לנסוע לחול. למה לא יכולים לנסוע לחול? סכנת הידבקות, אתה יושב במטות בחוץ לארץ שם, בריטניה, גרמניה, כל מקום, יש לך קורונה בכל צעד ושעל, מפחדים לנסוע, ואנשים שאתה נוסע מפחדים לפתוח את הדלת. אנשים לא זוכים להביא פרנסה הביתה, כוללים לא זוכים לגמור את החודש, ישיבות לא סוגרות את החודש. תבינו, זו צרה שאין לנו מושג. רבותיי, ילדים שחודשים היו מחוץ לבית ספר, בנים ובנות, למדו במענה טלפוני, לא מענה טלפוני. מענה טלפוני זה לאנשים שרוצים ללמוד. ומה אתה קורא במקומות שאתה צריך למשוך אותם ללמוד? מקומות של קירוב, שאתה צריך למשוך אותם ללמוד. איך תמשוך אותם ללמוד? בטלפון. רבותיי, הכל מתפרק, הכל מתמוסס. השריטה הזאת של המחלה הזאת שנקראת קורונה, זה לא דבר שנגמר, גם אם ייגמר בעזרת השם בשבוע הבא. את הקורונה הזאת אנחנו נסחוב שנים רבות. כמו שאומר, זה נפגע מהשואה, ככה יש נפגע מהקורונה. זה נפגע שימשוך שנים. ומי אשם בכל הקורונה הזאת? מי אשם? הדתיים כמובן. הדתיים, ודאי, הם הפיצו את המחלה הזאת, זה שלנו. יש באיטליה מאות, עשרות אלפי חולים כל יום, בבריטניה עשרות אלפי חולים כל יום, באיטליה, בכל המקומות, אני לא מכיר את כל המקומות בגלובוס. בכל מקום עשרות אלפי חולים, יש שם חרדי אחד לרפואה, רק אם הוא נחת שם בלי כוונה. אז מה אתה מאשים אותנו? אלא מה? חיפשו קורבן. רבותיי, צריכים לדעת שכל הניסיונות שעברו על אברהם אבינו בפרשה הזאת, כל הניסיונות שעברו על אברהם אבינו, זה הניסיונות עבורנו. מתהלך בתומו צדיק אשרי בניו אחריו, אמר רבי חיים מוולוז'ין.
הוא עבר את הניסיונות, האשימו אותו שהוא הביא רעב, האשימו אותו שהוא הביא את הרעב לעולם, והמאמינו לא היה לו מה לענות. אין לנו תשובה. אומרים לנו, אתם אשמים. מה התשובה? בחזור פרה את הקפותיו. אומר אברהם אבינו, עכשיו הזמן לשתוק, חכו, אני אחזור בחזרה, אני אשלם את כל ההקפות, את כל השאלות ששאלתם. אברהם אבינו מבטיחים לו, מה אברכך בממון? 600 אלף איש, 1,000 שקל הוא משלם במס, העסקים שלו נסגרים, צריך לשלם. אל תדאג, אומר הקדוש ברוך הוא, אברכך בממון. רבותיי, אנחנו עוברים ניסיון, תדעו לכם. הניסיון הזה ניסיון קשה, אבל כולנו נדע, לך לך, אברהם אבינו עבר את הניסיון הזה, הגדלה שמך והשם שלו הוכפש, הוא קיבל הברכה מהקדוש ברוך הוא, אברכך בממון, והממון שלו ירד. הוא קיבל ברכה, הגדלה שמך, גם זה ירד. בעזרת השם, מה שאברהם עבר, אנחנו עוברים עכשיו. כמו שאברהם אבינו עבר את זה, מתהלך בתומו צדיק אשרי בניו אחריו. אומר הספר בתיים, למה התורה כותבת לנו מה? אומרת התורה, ואברהם בן 5 ו-70 שנה, למה התורה מציינת לנו? אומר הבתיים, כי 75, מה הגימטריה שלו? ביטחון. צריכים ללכת במידה של אברהם אבינו, לפתוח בקדוש ברוך הוא. ראיתי שמביאים בשם הרב דינר, הרב דינר, הרב של דברי שיר, אמר דבר יפה מאוד. האדם שואל למה? תגיד, למה יש קורונה? למה יש קורונה? שאלה חזקה מאוד. מי שואל למה? למה יאמרו הגויים? מה אומרים היהודים? אשריהם שככה לא. כשאתה רואה בן אדם, אומר, תגיד, מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? מתי זה ייגמר? מתי יפתחו חנויות? אמר הרב דינר, למה כמה זה בגימטריה? 75. מה יהיה בגימטריה? 75. זה אותו גימטריה. למה 75? למה את מ' 70 ועוד 5? ומה יהיה? מה? זה 45. ויהיה, כמה זה בגימטריה? 20 ביחד. 75. מה זה בא לומר לך? על השאלה של למה ומה יהיה, יש תשובה אחת. 75. תדבק בקדוש ברוך הוא במידת הביטחון. תפתח בקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו, היו לו שאלות. בחזירתו פרה את הקפותיו. המר שדי לי מאוד. הקדוש ברוך הוא עשה לי מר. אומר חסן סופר, מר הוא עשה לך? שלמה המלך יצא מהמר הזה. שלמה גימטריה, ראשי תיבות של המר שדי לי מאוד. זכינו הקדוש ברוך הוא, שנזכה בזכותו של אברהם אבינו, לראות בגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. חנה בן הקדש שאומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפי כך ריבו להם תראו המצוות שנאמר, אז נוי חופץ למען צדקוי.